שלום, ערב טוב לכולם. שמי אליוט בארי, ויש לי את הכבוד להיות היושב ראש של הוובינר הערב על הנושא ביטחון תזונתי ומגפת הקורונה. על פי מסורת עתיקת ימים, פותחים בכבוד האכסניה. ולכן, לפני שנתחיל, אבקש להודות לצוות הנפלא של האקדמיה הלאומית הישראלית, שעבדו ללא הרף לארגן את התוכנית יחד עם הוועדה המארגנת. במיוחד אני רוצה להודות לדוקטור יעל בן החיים, הרכזת שלנו, שאפילו טרחה לצלם כל התמונות של הפלייר. אז חן לכולם וגם הוועדה המארגנת, שעבדנו מאוד יפה ביחד. טוב, אבקש עכשיו מנשיא האקדמיה הלאומית הישראלית, פרופסור דוד הראל, לשאת את ברכתו. פרופסור הראל. ערב טוב, אחר צהריים טובים לכולם. פרופסור חיים סידר ופרופסור אליוט בארי היקרים, יושבי ראש הוועדה המארגנת, אורחות ואורחי הכינוס הנכבדים והקהל שצופל בנו בשידור חי ויותר מאוחר אופליין בהקלטה. אני רוצה להתחיל ולקרוא לכם ככתבו וכלשונו חלק מפרק י' ז' בספר מלאכים א'. הקטע מתחיל בכך שאליהו הנביא יושב בנחל קרית אשר על פני הירדן, והעורבים מביאים לו לחם ובשר בבוקר ולחם ובשר בערב, ומן הנחל ישתה. ואז מגיע הסיפור הבא. ויהי מקץ ימים ויבש הנחל, כי לא היה גשם בארץ. ויהי דבר אדוני אליו לאמור, קום לך צרפתה אשר לצידון וישבת שם, הנה ציוויתי שם אישה אלמנה לכלכלך. ויקום וילך צרפתה ויבוא אל פתח העיר, והנה שם אישה אלמנה מקוששת עצים, ויקרא אליה ויאמר, קחי נא לי מעט מים בכלי ואשתה. ותלך לקחת, ויקרא אליה ויאמר, לקחי נא לי פת לחם בידך. ותאמר, חי אדוני אלוהיך, אם יש לי מעוג, זה מעין עוגה קטנה, כי אם לא חף קמח בקד ומעט שמן בצפחת, והנני מקוששת שניים עצים, ובאתי ועשיתי הוא לי ולבני, והחלון הוא ומתנו. ויאמר אליה אליהו, אל תראי, בואי אשיך ידברך, אך עשי לי משם עוגה קטנה וראשונה, והוצאת לי, ולך ולבנך תעשי באחרונה. כי כה אמר אדוני אלוהי ישראל, כד הקמח לא תכלה, וצפחת השמן לא תחסר, עד יום תת אדוני גשם על פני האדמה. אגב, לא כמו שנעמי שמר והשיר המופלא שלה כתבה, עד אשר יבוא מטר על פני האדמה, כאן המילים, עד יום תת אדוני גשם על פני האדמה. ותלך ותעשה כדבר אליהו, ותאכל היא והוא וביתה ימים. כד הקמח לא חלת, וצפחת השמן לא חסר, כדבר אדוני אשר דיבר ביד אליהו. אכן, היו זמנים בהם אפילו אוכל בסיסי היה תלוי בחסדי שמיים, ולפעמים הגיע רק בתיווכו הישיר של נביא מסדר הגודל של אליהו. ובמה היה מדובר בסיפור המקראי הנפלא הזה? לא במנות גורמה במסעדה או בסעודה כיד המלך, אלא בסך הכל בקמח ובשמן. והפילוסוף היווני אפיקורוס, שנודע כמי שדגל בחשיבות הנאות הנפש, אמר כי מזון רגיל מסב הנאה כמו דיאטה יקרה, בעוד שלחם ומים מעניקים את ההנאה העילאית ביותר האפשרית כאשר מגישים אותם לשפתיים רעבות. הסיפור עם אליהו התרחש במאה התשיעית לפני הספירה, כלומר בערך לפני 2800 שנה, והדברים של אפיקורוס נאמרו יותר מאוחר, אך גם הם לפני יותר מ-2000 שנה. אותה הנאה מסגבה של הפרט הרעב ממזון בסיסי המוגש לו כהנאה, לחם ומים אצל אפיקורוס, או עוגה צנועה מקמח ושמן אצל אליהו, מכונה בימינו ביטחון תזונתי. יתרה מכך, התבוננות באסונות הומניטריים, אלה שהראו לאורך ההיסטוריה, מלמדת שנושא הביטחון התזונתי אינו צריך להיתפס רק כמצוקה פרטית שיכולה להיפטר על ידי טיפול נקודתי ופרטני, אלא הוא נמנה
בהכרח עם משימותיהם החשובות ביותר של המדינה ושל המדע. במילים אחרות, ובהקשר הנוכחי של היום, זו המשימה שלכם, החוקרים, החוקרות ואנשי המקצוע שנשמע הערב. כולכם מתמקדים בהיבטים תיאורטיים ופרקטיים בחקר התזונה ובקידום תזונה נכונה, כל אחד ואחת מכם בתחומו ובתחומה. הנה, יושב הראש שלנו הערב, פרופסור ברי, הוא מנהל המחלקה למטאבוליזם ותזונה בבית הספר לרפואה של האוניברסיטה העברית ובבית חולים הדסה, ומשמש גם ראש המרכז לבניית יכולת בבריאות הציבור בשיתוף פעולה עם ארגון הבריאות העולמי. פרופסור רונית אנדוולט היא מנהלת אגף התזונה במשרד הבריאות, מכהנת יחד עם פרופסור ברי כיושב ראש הוועדה להתנהגויות בריאות, מניעה וטיפול בהשמנה במשרד הבריאות, ומלמדת בבית הספר לבריאות הציבור באוניברסיטת חיפה. דוקטור תמר מקוב מאוניברסיטת בן גוריון, חוקרת כיצד תפיסות, העדפות, התנהגות של בעלי עניין, משפיעים על הפוטנציאל להתמודד עם אתגרים חברתיים וסביבתיים באמצעות יזמות חברתית והתנהלות עסקית בת קיימא. עם תחומי מחקריה נמנים מערכות מזון, ביג דאטה לקיימות ושימוש חוזר. פרופסור אהרון טרואן מהפקולטה לחקלאות, מוסד וסביבה באוניברסיטה העברית, חוקר את השפעת התזונה והמטאבוליזם על בריאות המוח והתפקוד הקוגניטיבי. הוא גם בוחן יישום תובנות במדעי התזונה הבסיסיים והקליניים במדיניות תזונה ובבריאות ציבור וביטחון תזונתי. בתחושתי האישית, עם תפריט עשיר ומגוון שכזה, נראה שנצא מהערב הזה שבעים לחלוטין. אך הכינוס מתמקד בשאלת הביטחון התזונתי בזמן מגפת הקורונה, אשר מביאה עמה תקופה סוערת ומאתגרת, במיוחד בכל הנוגע לתזונת הציבור בשעת חירום. מן העבר האחד אנו שומעים חדשים לבקרים על מסעדות יוקרה שנפתחות או מתאימות את עצמן לעידן המשלוחים למשל, ומנגד מקבלים דיווחים על אוכלוסיות עניות של הצלחת או המקרר הריקים שלהם, מצטרפת עתה גם סגת הנגיף המתפשט, המאיימת להחמיר עוד יותר את מצבן הבריאותי הירוד. בביוגרפיה שלה, חיי, כתבה ראשת הממשלה גולדה מאיר, במסר שמהדהד היטב לימינו כך: מדינת ישראל לא תשלים בתוכה עם עוני שהוא חרפה לחיי אדם, עם האפשרות שהדאגה ללחם תאחור את השעות המאושרות ביותר בחייה של אם, או עם האפשרות שגברים ונשים יקללו את יום היוולדם כשיגיעו לזקנה. החרה החזיק אחריה ראש הממשלה יצחק רבין, שמעל דוכן הכנסת הכריז כי ביטחון איננו רק הטנק, המטוס וספינת הטילים. ביטחון הוא גם, ואולי קודם כל, האדם, האזרח הישראלי. ביטחון הוא גם החינוך של האדם, הוא הבית שלו, הוא בית הספר, הוא הרחוב והשכונה שלו, הוא החברה שבתוכה צמח, וביטחון הוא גם התקווה של האדם. אם כן, על החשיבות שבטיפול ציבורי ומדעי בקידום הביטחון התזונתי אין עוררין, ולא רק במטרה למנוע חרפות רעב ואסונות הומניטריים עתידיים, כגון אלה שראינו בעשורים האחרונים במדינות אפריקה למשל. ועם זאת, נדמה שהדרך להשגת ביטחון תזונתי לכלל האזרחים ברמה המקומית והאזורית עוד ארוכה למדי. הנה, רק לפני מספר שבועות, בוועידת התחזיות 2022 של העיתון כלכליסט, התבטא בנושא פרופסור רוני סטרייר, יושב הראש הנכנס של המועצה לביטחון תזונתי. וכך אמר, בארצות הברית אתה לא רואה עניים שאוכלים פירות וירקות. זה שוני שאנחנו חייבים לשמור עליו בישראל. הוא הוסיף, הביטחון התזונתי מחולק בין אין ספור משרדים ממשלתיים, וזה הזמן לפעול לתפעול משותף שלהם. אנחנו יושבים באזור שהוא כולו אי ביטחון תזונתי, כמו לבנון, ירדן ומצרים. אנשים עושים דברים שהם לא דמיינו כאשר הם רעבים. הרצון של כל העמותות והממשלה הוא לעבוד ביחד. גם השוק הפרטי צריך לתת את תרומתו לנושא, כי לא יכול להיות שמחירי האוכל מרקיעי שחקים. בהמשך לדבריו אלה לא נותר אלא לקוות שהערב הזה, שהוא למעשה אירוע מקדים לכינוס בינלאומי שהאקדמיה מקווה לערוך ב-31 במרס, בכותרת אי ביטחון תזונתי, המגפה המתמשכת לקראת מערכות מזון בנות קיימה בישראל,
מקווה שהערב הזה הוא סנונית ראשונה וחשובה בתהליך מעמיק של בירור הצרכים, ולא פחות מכך, המענים המדעיים והמעשיים שהמערכות האקדמית והציבורית בישראל מסוגלות להעניק למען הביטחון הציונתי הקולקטיבי בעיתות שגרה ובעיתות חירום. אני מאחל לכולנו ערב פורה ומופרה, ומודה, כמו שהודה היושב ראש שלנו, לצוות האקדמיה, על ארגון הוובינר החשוב הזה, דוקטור יעל בן חיים, אביבה לוי, יעקב רוטמן, יאיר אשכנזי, והמנכ"לית הנהדרת שלנו, גליה פינצי. צפייה נעימה ותודה רבה. תודה רבה מאוד לפרופסור הראל על המילים החכמות, החמות, מעודדות. לא יכול להיות יותר עידוד בשביל הוובינר שלנו. תודה רבה. ועכשיו לוובינר בעצמו, כמה כללי משחק. ראשית, נקיים את כל ההרצאות ביחד, ואחר כך יתקיים דיון. לא להשתמש ב-Q&A למטה על הזום על מנת לשלוח שאלות, ואז בסוף אנחנו ננסה לענות עליהם. ההרצאה הראשונה תינתן על ידי פרופסור רונית אנוולט, כבר דוקטור הראל סיפר עליה, אבל היא חברה במשך הרבה שנים בקידום תזונה בארץ, או בעיקר ביטחון תזונתי, מהאוניברסיטה החיפה, וגם היא מנהלת האגף לתזונה במשרד הבריאות. היא אחראית להרבה יוזמות, כמו סימון תזונתי והמיסוי על משקאות ממותקים. תודה רבה, פרופסור אנוולט. תודה אליוט, תודה לכל הפורום ובכלל על ההזדמנות להיות כאן, לפרופסור דוד הראל ולדוקטור יעל בן חיים שניצחה פה על המערכה, ולכל שותפי לפאנל. הנושא של ביטחון תזונתי הוא נושא באמת מורכב, ואני רוצה לפני שאני מתחילה ועושה שיתוף מסך להקריא לכם הודעה שקיבלתי עכשיו על זה שמחלקים פירות וירקות באחד המקומות, באחד היישובים החרדים, משעה 5 עד גמר מלאי, מול הפארק, ירקות ופירות, נא לחכות בסבלנות, להביא שקיות גדולות, ותצטרפו לקבוצת העדכונים של חלוקות הבאות. ונאמר לי על ידי הפורום של התזונה במגזר החרדי, שזה בעצם קורה אחת לשבוע. זאת אומרת שהרבה מאוד מהאוכלוסייה באה לקבל ירקות ופירות, כי לא יכולה להרשות לעצמה לקנות אותם במחיר מלא. אז אני חושבת רק קצה קצהו של מה שאנחנו מדברים עליו, שאנחנו מדברים על ביטחון תזונתי, ולמעשה יש לנו היום, אפשר להגיד, מגפה כפולה, מגפה של היעדר ביטחון תזונתי, ביחד עם מגפת הקורונה. ואם אנחנו מסתכלים על מה קרה, באמת מי שנכנסה לחיינו, נכנס לחיינו וירוס הקורונה בגרסתו הראשונה, והיום כבר אולי בגרסתו הרביעית או החמישית, זה מתלבש בעצם על התחממות כדור הארץ, על משבר המזון העולמי שקורה. רק בשבוע שעבר השתתפתי בדיון של ה-OECD, והציגו שם ה-USDA, שלמעשה יש התחממות של כל האזורים של החקלאות, ויש מדבור בארצות הברית, ולמעשה החיטה עולה צפונה. פחות ופחות ניתן לגדל בדרום המדינה שדות של חיטה, וזה משפיע על כולנו בסופו של דבר. תעשיית מזון, שמייצרת מזון גם בריא, אבל גם הרבה מזון אולטרה מעובד, לשם כך בעצם יש לנו את הסימונים בחזית האריזה, בשביל קצת לנווט את הדרך לעשות נאג' לציבור, שאפשר יהיה להחליט בצורה יותר מושכלת מה לקנות ומה לא, אבל עדיין מגוון המזונות האולטרה מעובדים הולך וגדל כל הזמן. יש לנו השמנה לצד הפרעות אכילה, רק היום באתי מדיון ארוך בכנסת בנושא של עלייה דרמטית בכמות בני נוער ובכלל שסובלים מהפרעות אכילה, ולצד ההשמנה, כמו הדוגמה שנתתי לכם על המגזר החרדי, אנחנו עדים לרעב נסתר ממחסור של ויטמינים, מינרלים, אכילה של פירות וירקות, מה שגורם באמת לתחלואה כרונית. אין לנו מספיק תקינה של תזונאים בבריאות הציבור, ולא בטיפול הרפואי, ולא בבתי החולים,
חולים רבים סובלים מתת תזונה ולא זוכים לקבל תמיכה וטיפול תזונתי במערכות השונות, ולמעשה אין לנו היעדר מענה כולל לביטחון התזונתי, כמו שהיינו מצפים ומצופים ממדינה מערבית מתקדמת. וכל זה מתכתב בעצם עם ה-17 המדדי קיימות שלנו, שלמעשה אפשר לראות שבכל אחד מהם יש איזושהי השלכה תזונתית, אם זה חיסול הרעב, אם זה בריאות טובה יותר, אם זה שוויון מגדרי. אנחנו רואים שיש שונות בין נשים וגברים מבחינת השמנה והפרעות אכילה, הרבה יותר נשים סובלות מבעיות תזונתיות. הנושא של מים נקיים, יש לנו את זה בישראל בשפע, ואנחנו מעודדים את האנשים לשתות מים במקום לשתות שתייה מתוקה וממותקת, שבעצם גוזלות חלק מהכסף הפנוי של האנשים במקום לקנות עם זה מזון בריא. בעצם אנחנו רוצים שוויון, הזדמנויות, צדק, שיהיה מספיק מזון גם מעל המים וגם מתחת למים. ובאמת כל אלה כרוכים במחירים מאוד כבדים. אנחנו יודעים שאנחנו נמצאים מעבר לממוצע של ה-OECD בהשמנת יתר. הנתונים הם לא נתונים מעודדים, יש לנו שונות מאוד גדולה בין אוכלוסייה יהודית לערבית, הרבה יותר ילדים מהחברה הערבית סובלים מהשמנת יתר, בכיתה ז' 50% מהילדים בחברה הערבית סובלים מעודף משקל והשמנה, לעומת 30% מהילדים היהודים. אנחנו יודעים שבאוכלוסייה המבוגרת יש לנו עלייה משמעותית בהשמנה, ושהשמנת יתר היא גורם סיכון מאוד מאוד משמעותי, גם לסוכרת, פי 7 אנשים השמנת יתר סובלים לסוכרת, וגם למחלה קשה יותר מקורונה. חולי קורונה קשים, יש הרבה יותר בקרב האנשים הסובלים מהשמנת יתר. ויש קשר גרדיאנט בין השמנה לבין מצב סוציו-אקונומי. אז תגידו, מה זה קשור לביטחון תזונתי? הרי מי שאין לו כסף לאכול, איך הוא סובל מהשמנת יתר? אז אנחנו יודעים שאנשים שמקבלים חבילות מזון, שהמזון שם איננו בריא, יכולים לסבול הרבה יותר מהשמנת יתר, וזו בעיה מאוד קשה, וזה גם אחד הגורמים לסוכרת. אנחנו רואים את החוסר שוויוניות בתחלואה, יש הרבה יותר אוכלוסייה עם הצבע הירוק שזה אוכלוסייה בדואית, או עם הצבע הצהוב שזה אוכלוסייה מהחברה הערבית, שסובלים בגיל המבוגר מסוכרת, שינויים דרמטיים, וזה הרבה פעמים כרוך בשינוי דפוסי אכילה, פעילות גופנית, אבל הרבה מאוד עניין של אכילה לא בריאה. ומה קרה לנו בקורונה? אז זה מתוך סקר שקיימו בישראל, סקר שכלל כמות גדולה של אנשים, מעל 100,000 איש, ובעצם דיווחו על עלייה של 5 קילוגרם במשקל. עכשיו, תגידו מה זה קשור לביטחון תזונתי, מה זה קשור לתזונה בכלל, אז זה קשור מאוד בקשר חזק. אנחנו יודעים שעלייה של 5 קילו במשקל יכולה להפוך אדם בריא לאדם סוכרתי, אדם שיסבול מקורונה בצורה משמעותית או לא, והרבה פעמים המזון הזה, הלא בריא, חוסר הביטחון התזונתי, גורם גם להשמנת יתר. לצד כל אלה, יש לנו נתונים מסקר שנעשה במכבי, התרסם ממש לפני שבוע, על עלייה דרמטית בהפרעות אכילה, בקרב בני נוער, שזה גם פונקציה של איך אנחנו מסתכלים על הדימוי העצמי, הדימוי הגופני שלנו, איך אנחנו בוחרים את המזונות שלנו, וזו אחת הפתולוגיות של חוסר ביטחון תזונתי. אז מה בעצם אנחנו כמשרד הבריאות נדרשים לעשות ומה עשינו? אז כל הנושא של ביטחון תזונתי, בר קיימה, במה זה קשור? אז קודם כל זה קשור לעבודה על הנושא של צווארי הבקבוק. איך אנחנו דואגים לזה שבעצם יהיה מספיק מזון לכלל האוכלוסייה כל הזמן? הדבר השני זה בהחלט למעשה אם מחלקים מזון, איך דואגים שחלוקת המזון תגיע לכל מי שצריך את המזון הזה, לא רק מי שמוכר לידי הרווחה, אלא גם אחרים, מאגרי עבודה ואחרים שיוכלו לקבל את המזון שמגיע להם. גם במלונות, בקרב המבודדים, דאגנו בעצם שאוכלוסייה תקבל את המזון שלה בצורה הבריאה ביותר האפשרית. אותו דבר בבתי החולים ובמוסדות הבריאות. סביבת המזון. מה בעצם עשינו בשביל שסביבת המזון תהיה בריאה יותר, שיהיה ביטחון תזונתי רב יותר לכלל האוכלוסייה? אז קודם כל נכתבו הנחיות תזונתיות לאומיות ונוצרה קשת המזון הבריאה, שהיא להנגיש את המידע הזה בצורה ויזואלית.
הרעיון הוא באמת להטמיע את זה. אנחנו עומדים עכשיו בפני פרסום של נייר עמדה מדעי בנושא של מזון אולטרה מובד, בשלמת להנגיש את המידע הזה לכולם. בנושא של שיווק חברתי, נעשו קמפיינים ברשתות החברתיות, נבנתה תוכנית במערכת החינוך של יפת אוכלים את זה, שבה בעצם שני נושאי ליבה בתזונה ילמדו על ידי המורים בבית הספר לכל התלמידים. אנחנו עושים שיתוף פעולה עם תוכנית אפשרי בריא, יש שיתוף פעולה אקדמי לחינוך ילדים ובני נוער בסיכון, שנמצא כרגע בעבודה, שגם בני הנוער יזכו לקבל חינוך תזונתי עולים. יחד עם רשות המיסים קידמנו גם את המיסוי לשתייה המזיקה, וגם עם משרד הכלכלה, אנחנו מפרסמים אחת לרבעון סל מזון בריא תחרותי, וכבר ראינו ירידת מחירים של קרוב ל10% בנושא הזה. הסימון בחזית האריזה בעצם נועד, גם הסימון האדום וגם הסימון הירוק, להנגיש לכל אחד ואחד כשהוא עושה את הקנייה שלו בסופר או בכל מקום אחר, מה המזונות הבריאים עבורי, מה לא, באמת לשמור על ביטחון תזונתי לטווח ארוך, וקיימנו לא מעט סקרים ומחקרים בשביל לראות מה אנשים רוצים ומה הם חושבים לגבי הסימון, ובקרוב התקיימו מספר מחקרים, גם סקר האחה של ברוקדל וגם מחקר שמוביל אהרון טרוין שידבר אחריי בנושא של התנהגות של הציבור ומה אנשים מבינים מהסימון. מבחינה רגולציה, אנחנו מקדמים הרבה מאוד הנחיות וחוזרים. פרסמנו השנה חוזר על תזונה בשנת החיים הראשונה, הנחיות לאכול ולגדול יפורסמו בקרוב, זה הנחיות לגני הילדים, פורסמו תקנות תזונה בריאה בקייטנות, ובעצם אנחנו מנסים בעצם בכל מקום שהוא מקום שבו המזון מוגש בצורה ציבורית, שהמזון יהיה בריא יותר. אנחנו עובדים עם משרד הפנים על הקמה של מחלקת בריאות בכל רשות מקומית, ואנחנו עובדים גם על כתיבת תקנות למניעת פרסום מזון מזיק לילדים ולבני נוער, וגם מקווים לסיים השנה את כתיבת התקנות להשערה התזונתית. כשהרעיון הוא באמת לתת איזשהו מבט כוללני שינגיש את המזון הבריא לכלל האוכלוסייה, בשביל באמת לשמור על הביטחון התזונתי הכולל. מעבר לזה, אנחנו עושים עבודה בתוכנית מניעה משרדית, בשביל לרתום את כל משרדי הממשלה לחשוב גם על בריאות ועל תזונה בריאה בכל דבר שהם עושים. במהלך התקופה של הגל הראשון, השני והשלישי, קיימנו הרבה מאוד מפגשים עם כל השותפים למהלך של ביטחון תזונתי, וגם הצגנו את זה במספר מפגשים של ה-OECD, בשביל באמת ללמוד גם מהעולם מה עושים באמת בשביל לתכלל את העבודה של ביטחון תזונתי כולל לכולם. אז באמת בנינו הנחיות מדויקות של מה צריך להיות בסל המזון, אם הוא מחולק או אם הוא ניתן תמורת תלוש לאנשים. אנחנו בעד כמובן שיהיו מקולות חברתיות, שיהיה מקום לקנות בצורה מכובדת את המזון ולקבל את זה בחינם, אבל בלי באמת קטם של חבילת מזון וכולי. אנחנו בעד תקציב להערכה שיכלול את כל ההערכה של כל המהלך הזה בצורה שוטפת ולא אנקדוטלית. אנחנו בעד תקציב ברור, אנחנו בעד שיהיה בבסיס התקציב גוף מרכזי אחד שידאג לחלוקת המזון או שווי הערך, ליווי של כל המהלך בחינוך תזונתי, שילוב של תזונאים ברשויות המקומיות, הדרכת הורים ומשפחות, זה דבר מאוד מאוד חשוב. אם אנחנו רוצים להנגיש מזון בריא, אנחנו צריכים לראות שהמשפחות יודעים לבשל מזון בריא, יודעים לבשל קטניות, יודעים לבשל מזון שהוא בריא, ולא רק לקנות מזון מוכן ולחמם אותו. גם ההזנה במסגרות החינוכיות, היום הזנה של חלק גדול מהילדים, אבל היא לא הזנה אוניברסלית, הרעיון באמת להפוך את זה לאוניברסלי, וגם להקים תשתית של חדרי אוכל וכו'. מעבר לזה, הנושא של מזון בפיקוח, אנחנו בדינו דברים גם עם ועדות שונות בכנסת, בשביל באמת שהסל מזון אחרים יהיה סל מזון בריא, ותהיה גם נציגות שלנו בתוך הסל הזה. קיימנו מספר מחקרים בשיתוף פעולה, גם בהובלתו של אהרון טרוין, שבאמת לבדוק מה קורה עם הורים לילדים בגילאי בתי הספר בזמן ההסגרים השונים, מה קורה עם מבקשי מקלט. ראינו ש-85%
מהמשתתפים בסקר היו באי ביטחון, מתוכם חלק גדול, מעל 50% באי ביטחון חמור, עם עדות לרעב. זאת אומרת, יש לנו איים של רעב גם במדינת ישראל, זה לא רק עולם שלישי, זה לא רק באפריקה, כמו שנאמר קודם לכם. מעבר לזה, יש לנו את המחיר הכפול של תת התזונה בקרב החולים. גם אנשים שנמצאים בבית חולים, או אנשים שנמצאים בבית עם מחלות כרוניות, חלק גדול מהם סובלים מתת תזונה. תת תזונה מובילה לקסקדה של תחלואה נוספת, שאנחנו כאנשי בריאות ואנשי בריאות הציבור, צריכים לדאוג שאנשים שהם חולים, גם הם יגיעו במצב של בריאות איתנה, להתמודדות עם תחלואה כרונית, וכאן יש לנו תפקיד כפול ומכופל, באמת בשביל לראות שכאשר מקבלים את הטיפול התרופתי, זה יהיה על בסיס של מצב תזונתי תקין של האוכלוסייה שסובלת ממחסורים תזונתיים, וכאן לתזונאים יש תפקיד קריטי בטיפול בחולים, הן בקהילה והן בבתי החולים, שידאוג שאנשים יגיעו במצב בריאותי ותזונתי תקין לקבל את הטיפולים השונים. אז לסיכום, אנחנו צריכים לא להשאיר רעבים בשטח, אנחנו צריכים באמת לדאוג לזה שהאוכלוסייה תאכל בריא, לעשות מיפוי וערכה קבועים למחסורים תזונתיים והיעדר ביטחון תזונתי. אנחנו צריכים שיהיה לנו תקציב למימון הזנה בריאה במזון או שווה ערך ופיקוח על המהלך. צריך להכניס מזון בריא לפיקוח, לשלב חינוך תזונתי ברמת הרשות המקומית ובכל בית ספר, שיהיה לנו ריכוז בגוף אחד עם שיתוף פעולה בין משרדי. עם רגולציה מחייבת, חלוקת מזון בריא בלבד. עשינו מחקר ביחד עם דוקטור מירי אנדבל על מה המצב הבריאותי של מקבלי החבילות מזון, וגילינו שבעצם הם הרבה יותר חולים מכלל האוכלוסייה, אנחנו לא רוצים להזין אותם במזון לא בריא. אנחנו חושבים שצריך לתת חינוך תזונתי מגיל הגן עד י' ב', ליווי תזונתי של כל המהלך ברמת הרשות המקומית, רגולציה מקדמת תזונה בריאה, גם למניעת פרסום, גם קידום ההשראה וגם חינוך חובה, ותקינה מספקת של תזונאים במגזרים הציבוריים השונים. אז אני רוצה להודות לכם על ההזדמנות להציג את הנושא החשוב הזה, ועל ההסתכלות הרחבת הכיף על הנושא של ביטחון תזונתי בכל זווית שני. תודה רבה. תודה רבה רונית, ביצועים מרשימים, וכמה שהשגת, וכמה יש עוד להשיג. תודה. המרצה הבאה היא דוקטור תמר מרקוב, מרצה בכירה באוניברסיטת בן גוריון. היא מחזיקה בדוקטורט ותואר שני בניהול הסביבה מיוניברסיטי ייל יוניברסיטי בארצות הברית. בעבודתה היא נוקטת בגישה מולטי-דיסציפלינרי ומשלבת כלים כמו ניסויים התנהגותיים, life cycle analysis, data science, כדי לענות על שאלות אודות המעבר למערכות מזון בנות קיימה, כלכלה מעגלית, circular economy, בהשפעות הסביבתיות של סוכנות באינטרנט. הנושא ההרצאה, כלכלה שיתופית וביטחון תזונתי בתקופת קורונה. תמר, בבקשה. תודה רבה אליאט ושאר חברי הפאנל והכנס, בהחלט נושא מרתק. ומה שאני הולכת לדבר עליו היום הוא טיפה לוקח אותנו הצידה, ובעצם אני הולכת לדבר על הקשר שבין דיגיטליזציה או בעצם האימפלמנטציה של דיגיטליזציה ואיך שהיא נכנסה לנו לחיים, או במילים יותר פשוטות על איך הדברים האלה יכולים לעזור לנו בעצם כן או לא להתמודד עם החוסר ביטחון תזונתי, ובכלל מה קורה עם כל העניין הזה של כלכלת שיתוף שאנחנו שומעים עליהם הרבה, נגיד אובר, Airbnb, כל הדברים האלה. אז אני הולכת לדבר, טיפה לקחת אותנו מהקונטקסט הישראלי לקונטקסט של UK, טיפה יותר עולמי, ולדבר על פלטפורמה אחת ספציפית של שיתוף מזון בין עמיתים. אבל לפני זה, אני רוצה לתת טיפה רקע. אנחנו מדברים הרבה על חוסר ביטחון תזונתי. לא בפול סקרין, תמר. אוקיי, תודה רבה, הנה. עכשיו אנחנו בסדר? מצוין, תודה. אז אנחנו מדברים הרבה על חוסר ביטחון תזונתי, אבל בעצם אנחנו יכולים גם לקחת צעד אחורה ולהבין שיש לנו היום הרבה מאוד בזבוז של מזון בעולם. אם אנחנו מדברים על הסטטיסטיקות הכלליות, למעשה כשליש מכל המזון שמיוצר היום ברחבי העולם למאכל אדם, הולך לפח. המזון שאנחנו מגדלים ולא אוכלים,
אחראי בעצם על, משתמש בעצם ב-30% מהאדמה החקלאית שיש לנו בעולם, שזה פחות או יותר שטח שהוא שווה ערך לגודל של סין, 20% מהמים המתוקים ו-8% מגזי החממה האנתרופוגנים. עכשיו, בבד בבד, יחד עם הבזבוז האדיר הזה של משאבים, אנרגיה וכולי, יש לנו גם הרבה מאוד חוסר ביטחון תזונתי כמובן. אז קצת נתונים דווקא הפעם על בריטניה ולא על ישראל. בבריטניה יש לנו כל שנה מתבזבזים 9.5 מיליארד טון של מזון, שהוא בעצם מזון שניתן לאכול, ש-67% מהבזבוז הזה זה בעצם מזון שניתן למנוע אותו, זאת אומרת ניתן לאכול אותו. באותו הזמן, הערכות שלפני הקורונה מדברות על כך שאחד מכל 12 משקי בית בריטיים בעצם מדווח על ביטחון תזונתי נמוך או ביטחון תזונתי נמוך מאוד. עכשיו, בתקופת מגפת הקורונה, אנחנו יודעים שכמובן הנתונים האלה עוד יותר משתוללים, והיום בעצם מדברים על כך ש-16% ממשקי הבית ב-UK בעצם מצויים בחוסר ביטחון תזונתי. עכשיו, כיוון שיש לנו מצב שבו מצד אחד יש לנו בזבוז מזון מטורף, כן, כמויות אדירות של מזון מבוזבז, ומאידך חוסר ביטחון תזונתי, עליה המחשבה שבעצם שיתוף של מזון אכיל, אך לא רצוי, ובעצם העברה של מזון מאלה שלא רוצים אותו לאלה שכן רוצים אותו, יכול בעצם לחסל לנו שתי ציפורים במכה, ולתת איזשהו פתרון win-win שהוא גם חברתי וגם סביבתי. וכיוון שאנחנו במאה ה-21, אז כמובן שיש לזה אפליקציה. ובמקרה הזה אני מדברת על אפליקציה אחת הפופולריות ברחבי העולם, שנקראת אוליו, שזכתה לכינוי טינדר של האוכל. כן, איך הדבר הזה בעצם עובד? נניח שהזמנתי אליי אורחים בסוף השבוע לעל האש, אפשרתי מלא סטייקים, האורחים הגיעו, בסופו של דבר לא אכלו יותר מדי, ואני, יש לי נניח 5 סטייקים שאין לי מה לעשות איתם, אני לבד לא אוכל לאכול אותם. במקום לקחת את הסטייקים האלה ולתת אותם לכלב או לזרוק אותם לפח, מה שאני יכולה לעשות זה לצלם תמונה, להעלות איזשהו טקסט קצר ולפרסם את זה באפליקציה. באותו רגע משתמשים שנמצאים בסביבה שלי, 25 קילומטר, 10 קילומטר, לפי מה שהם הגדירו, מקבלים בעצם נוטיפיקיישן, מקבלים איזושהי הודעה שתמר משתפת עכשיו סטייקים, והם יכולים ליצור איתי קשר דרך המודעה הזו, דרך האפליקציה, כדי לתאם איסוף. בסדר? אז בעצם אנחנו יכולים להעביר אוכל אכיל שאחרת היה מבוזבז לאנשים שמעוניינים לצרוך אותו. עכשיו, חשוב נורא לציין ששיתוף מזון זה ממש לא תופעה חדשה, אנחנו הרי יודעים שזה משהו שבחברה האנושית אנחנו עושים משחר ימינו. אבל ההבדל היום הוא בעצם זה שזה נהיה דיגיטלי, נפתחת לי בעצם אפשרות לשיתוף של מזון בחינם מעבר לגבולות הקהילה המיידית שלי. זאת אומרת, זה כבר לא שיתוף מזון שאני נותנת לבני המשפחה, לחברים או למישהו מהשכונה, אלא בעצם נפתחת לי כאן האפשרות לשתף מזון עם זרים. אבל מה קורה כאן בתקופת הקורונה, כן? זאת אומרת, הרבה מאוד חשש והרבה מאוד פחד יש מבעצם לקחת דברים מזרים, או לפחות כך היה, אתם יודעים, בהתחלה, כן? אני רוצה להזכיר לכם שבחודשים הראשונים של מרץ, אפריל, מאי 2020, היינו חוזרים הביתה מהסופר ועוד שוטפים את הפירות והירקות עם סבון. אז אם אני לא רוצה לקחת פירות וירקות מהסופר, מה הסיכוי שאני ארצה לקחת אותם ממישהו זר, נכון? אולי הבן אדם הזה חולה בקורונה, אולי כך אני אדבק. אז מה שנורא עניין אותנו זה בעצם מה עשתה הקורונה לשיתוף מזון בין עמיתים. כן, כי כשלא רוצים להיכנס עם זר לרכב במונית, באובר, או לקחת דירה של מישהו ב-Airbnb, מי רוצה לקחת סנדוויץ' ממני? אז אנחנו בהתחלה צפינו שבעצם תהיה נפילה מאוד מאוד גדולה בפעילות של הפלטפורמות האלה, ובכלל בפעילות של פלטפורמות של שיתוף מזון. ומה שאני מראה לכם כאן זה בעצם את היקף הפעילות עד תחילת הקורונה, עד מרץ 2020. ועל בסיס הפעילות שהייתה, אנחנו חזינו מה תהיה הפעילות העתידית. וזו התחזית שלנו. חזינו שזה ימשיך לצמוח, אבל ציפינו שהקורונה בעצם תרסק את כל העניין הזה. להפתעתנו הרבה, וזה יכול להראות על זה שחוקרים לפעמים אין להם אינטואיציה כל כך טובה לגבי מה שהם חוקרים, בפועל לא רק שהייתה עלייה, הייתה עלייה מעבר לתחזיות הברודות ביותר. אוקיי? בעצם במילים אחרות, כל העניין הזה של שיתוף מזון בין עמיתים, כן, לתת אחד לשני מזון חינם בין אנשים זרים, התפוצץ ומאוד מאוד התרחב. ואם אנחנו מסתכלים על ינואר 2020, ואני מתמקדת כאן בבריטניה, כי האפליקציה הזו בעיקר פעילה בבריטניה,
אגב, אם לא ציינתי, יש לה היום כבר למעלה מ-4 מיליון משתמשים רשומים, וכבר הועברו דרכה למעלה מ-3.5 מיליון פריטים, פרטי מזון. אז אם אנחנו מסתכלים על ינואר 2020, היא עוד לא הייתה מאוד פעילה בכל ה-UK, בגרף שאני מראה לכם פה, הצבעים האדומים מצביעים על יותר פעילות, והצבעים הבהירים יותר על פחות פעילות, וכשאנחנו מסתכלים על ינואר 2021, אנחנו רואים שבעצם הייתה לא רק התעצמות, אלא גם התרחבות גיאוגרפית של שיתוף דיגיטלי בתקופת הקורונה. ונשאלת השאלה, האם כל העלייה הזאת היא בעצם מזור לחוסר ביטחון תזונתי? או במילים אחרות, האם שיתוף מזון בין עמיתים הוא בעצם ערוץ הספקה אלטרנטיבי לאנשים בחוסר ביטחון תזונתי? אולי אנחנו בעצם ממלאים בעזרת הפעילות הוולונטרית הזאת איזשהו צורך של אנשים שאין להם מאיפה לקנות עכשיו מזון לאור המשבר הכלכלי ועוד שינויים שנבעו ממגפת הקורונה. ורק מזכירה שוב, עלייה משמעותית בחוסר ביטחון תזונתי במהלך המגפה, ספציפית ב-UK, כמו גם במקומות אחרים בעולם. ואיך שאנחנו הסתכלנו על זה, זה בעצם רצינו לבדוק האם באזורים עם יותר חוסר ביטחון תזונתי, הייתה יותר פעילות של שיתוף מזון. אז מה שאני מראה לכם כאן זה את הגרף שהראיתי לכם בעצם קודם, של שיתוף מזון בינואר 2021 בצד ימין, ובצד שמאל אני מראה לכם מפה של ארגון ב-UK שבעצם מעריך חוסר ביטחון תזונתי. שוב, צבעים כהים יותר מעידים על יותר חוסר ביטחון תזונתי, או יותר שיתוף מזון, וצבעים בהירים יותר מעידים על פחות שיתוף מזון, או פחות חוסר ביטחון תזונתי. אז קצת קשה לראות את זה ככה, אבל אם אנחנו נעשה רגע זום-אין למשל, על אזור קיימברידג' או בדפורד, למי שמכירים את ה-UK, אז אנחנו רואים שבעוד שיש הרבה מאוד עלייה, או הרבה מאוד שיתוף מזון באזורים האלה בצד ימין, זה לא אזורים שבהם יש שכיחות גבוהה של חוסר ביטחון תזונתי. וגם להפך הוא נכון. אם אנחנו מסתכלים על דרום ה-UK, באזור של פול, אנחנו רואים שזהו אזור שיש בו הרבה מאוד חוסר ביטחון תזונתי, אבל אין בו הרבה שיתוף מזון. אז למעשה לא, לא מצאנו קשר בין חוסר ביטחון תזונתי לבין פעילות של שיתוף מזון. אז אמרנו, אוקיי, יכול להיות שאנחנו לא רואים את זה בסטטיסטיקה הכלליות. אולי אם נסתכל ברמת היוזר הבודד, כן, ברמת המשתמש, ואנחנו נבדוק הבדלים בין מי שהצטרפו לפלטפורמה הזאת לפני, לעומת אחרי הקורונה, אנחנו נמצא כאן הבדלים. למשל, אם נבדוק רמות הכנסה או פרופיל משתמש. ואני רוצה לעשות ספוילר ולומר שגם כאן בעצם לא מצאנו הבדלים. ולמשל, אם אנחנו מסתכלים על לאיזה אחוזוני הכנסה שייכים יוזרים שאוספים מזון, כן, רק אנשים שאספו מזון בתקופה, אנחנו רואים שבעצם לפני הקורונה, אם אנחנו מסתכלים על הבר האפור כאן, לפני הקורונה דווקא היה לנו הרבה מאוד אנשים מהאחוזונים הנמוכים יותר, עד 1 עד 5, אנחנו רואים שהם, הפעילות שלהם הייתה גבוהה יותר מאשר בתקופת הקורונה. במילים אחרות, אחוזוני הכנסה נמוכים פחות אספו מזון בתקופת הקורונה לעומת לפני הקורונה. ובדיוק אנחנו רואים את תמונת הראי באחוזוני ההכנסה הגבוהים יותר. זאת אומרת, באחוזונים 6, 7, אבל גם 8 ו-9, בעצם יש לנו יותר אנשים שאוספים בתקופת הקורונה מאשר לפני. ונשארת, אוקיי, בכל זאת, אחוזוני ההכנסה וכולי, הדבר החשוב ביותר כאן הוא בעצם, האם יש כאן חלוקה מחדש של המזון? זאת אומרת, האם המזון עובר מאנשים מבוססים יותר למבוססים פרות או פחות, או האם שיתוף המזון בעצם חוצה את קווי המעמדות פה? אז מה שאני מראה לכם כאן עכשיו זה איזשהו מטריקס שבו יש לנו על ציר ה-Y, בעצם על הציר המאונח, את האנשים שנותנים לפי אחוזוני ההכנסה שלהם, ועל ציר ה-X, על הציר המאוזן, את האנשים שמוסרים מזון לפי אחוזוני ההכנסה שלהם. וכאן בעיקר מה שאנחנו רואים עוד פעם, שוב, יותר שיתופים יש לנו בצבע אדום ופחות שיתופים יש לנו בצבע כחול, ואני מראה לכם פה בצד שמאל את המצב לפני הקורונה. ולפני הקורונה אנחנו רואים שרוב הפעילות בפלטפורמה הזאת התרכזה בקרב אנשים בעלי הכנסה יחסית נמוכה, אבל שרוב השיתופים היו בין אנשים בעלי רמות הכנסה דומות, ובגלל זה אנחנו רואים כאן את האלכסון בוהק יותר בצבעים של אדום. בתקופת הקורונה אנחנו לא רואים יותר זרימה של מזון בין אחוזוני הכנסה, אבל עוד פעם מה שאנחנו רואים זה בעצם שהפעילות הזאת מתפשטת לכלל אחוזוני ההכנסה ב-UK, ובעצם האנשים העשירים, זאת אומרת האנשים המבוססים יותר,
נכנסו לעניין יותר בצורה רצינית. אז לסיכום, חרף רגישות מוגברת לביטחון והיגיינה וקורונה, אנחנו רואים שיש עלייה משמעותית בשיתוף מזון במהלך הקורונה. אבל השיתוף מזון הזה מתבצע בעיקר בין אנשים עם מצב סוציו-אקונומי דומה. כלומר, אין באמת חלוקה מחדש או מעבר של מזון מאלו שיש להם יותר לאלו שיש להם פחות. העלייה בפעילות מובחנת יותר דווקא בקרב אוכלוסייה מבוססת, וגורמת לנו לחשוב שהפופולריות הגואה של הפלטפורמה שיתוף מזון הזו, וגם כל מיני פעילויות אחרות של שיתוף מזון, לא קשורה כל כך לחוסר ביטחון תזונתי, אלא יותר לשינוי בסגנון החיים. אז מצד אחד, אנחנו מרגישים שאולי אנחנו מפספסים כאן איזשהו בנפט שיכול להיות מאוד משמעותי, מאידך, אולי זה יכול להיות משהו שהוא יותר בר קיימה למשך זמן. אז בעצם יש לנו כאן דמוקרטיזציה של המזון, כן? כולם יכולים להצטרף לפלטפורמה. גם חסר הבית יכול להצטרף וגם הבן אדם העשיר. אבל בדומה לפלטפורמות שיתוף אחרות, שעליהם אני לא הספקתי לדבר היום, מסתמן כי גם במקרה הזה נדרש איזשהו הון תרבותי כדי באמת ליהנות מהפירות של הכלכלה השיתופית, ובמקרה הזה בעצם לקבל מזון איכותי, בריא, טרי, בחינם מעמיתים אחרים. אז שורה תחתונה, למרות העלייה בחוסר ביטחון תזונתי בתקופת המגפה, לא נראה ששיתוף מזון בין עמיתים מהווה אפיק הספקה אלטרנטיבי מרכזי לאנשים עם חוסר ביטחון תזונתי. ובנימה, אני מקווה, אופטימיזו, אני רק רוצה לציין שבאמת המסר הזה של האפליקציה שאומר מתי לשתף מזון הפך למוזר יותר מאשר לזרוק אותו לפח, זה בהחלט מסר שיכול להישאר איתנו ולהדהד כשאנחנו חושבים על כמויות הבזבוז לעומת חוסר ביטחון תזונתי שקורות באותו גיאוגרפיה במקביל באותם זמנים. זהו, תודה רבה. תודה רבה, תמר. ממש מאלף, ויש הרבה שאלות ב-Q&A שאני מקווה שנגיע עליהן בסוף. עכשיו, המרצה השלישי, פרופסור אהרן צרואן, מהאוניברסיטה העברית, הפקולטה לחקלאות ברחובות, והוא מנהל את המעבדה לתזונה ובריאות המוח. הוא קיבל תואר PhD באוקספורד יוניברסיטי באנגליה, ואחר כך היה חבר סגל בבית ספר למדעי התזונה מדיניות באוניברסיטה טאפטס במסצ'וסטס בבוסטון. פרופסור טרן פעיל מאוד בחקר מערכות תזונה, מדיניות סיוע תזונתי, ולאחרונה הוא הוביל את השולחן העגול לביטחון תזונתי במסגרת הדיאלוגים לקראת ועידת המזון העולמית של האום. אהרן, בבקשה. תודה רבה אליו, תודה רבה לאקדמיה ולחברים המארגנים. אני חושב שזה מאוד חשוב להעלות את הנושא הזה על סדר היום, גם הציבורי וגם המחקרי, ואני שמח שהאקדמיה בחרה להוביל את הטיפול בעניין. אני אנסה להתייחס לדבריי לסוגיה של ההמשגה של הביטחון התזונתי והדרך שבה זה משפיע על ההתמודדות המדיניותית ועד כמה המדיניות מתבססת על נתונים ועל הצורה שבה המושגים שאנחנו משתמשים והם משפיעים על הדרך שבה אנחנו מודדים ובוחנים את מרחב הפתרונות. והדוגמה הנהדרת של ההרצאה של תמר, עד כמה האינטואיציות שלנו טובות או לא טובות, ועד כמה הן משפיעות על הדמיון של הפתרונות שאנחנו יכולים להביא, היא מאוד יפה. אנחנו חייבים תמיד לבדוק את עצמנו, ובמדינה שבה בין חמישית לשישית מהאוכלוסייה סובלת מאי ביטחון תזונתי באופן די כרוני, כבר כמעט שני עשורים, היה מן הראוי שיהיה יותר דיון ציבורי על סמך עובדות וראיות, ועל זה אני אדבר. בפתח של ספרו ההיסטוריה של מחר, יובל נוח הררי טוען שבראשית האלף האנושות יודעת היטב כדי כיצד למנוע רעב, מגפה ומלחמה, ובדרך כלל אנחנו מצליחים בכך. אמת, הוא כותב, יש גם כישלונות ראויים לציון, אבל במקום לקבל את המצב כגזרת שמיים, אנו חשים שמישהו פישל, מקימים ועדת חקירה, ומבטיחים לעצמנו שבפעם הבאה נשתפר. זה אולי לא צריך וחק, אבל כן צריך מחקר. הספר יצא לאור לפני המגפה, ואפשר להתווכח אם המציאות תפחה על פנינו, אבל אין ספק שלא רק שאנחנו מתמודדים עם מגפה עולמית, שהכתה את האנושות בתחלואה ותמותה חריגה, אלא שאופן ההתמודדות עם האתגר, באופן ההתמודדות עם האתגר הבריאותי הישיר, החמרנו את מצוקת הרעב בעולם,
לא רק של מזי רעב שקיימם הפיזי מאוים בשל מחסור באוכל, אלא גם של אוכלוסיות גדולות במדינות וחברות עשירות, כמו ששמענו עכשיו בבריטניה, ובתוכם גם ישראל, המתמודדים בדרכים שונות עם עוני ומחסור, המתבטא ממה שנהוג לכנות חוסר ביטחון תזונתי. העדות להשפעה על הקורונה על אי ביטחון תזונתי, בין השאר היא הענקה של פרס נובל לשלום לארגון המזון העולמי של האום ב-2020. אנחנו באקדמיה, אז אנחנו נדבר קצת על המחקר המדעי, וזה לא פרס הנובל היחידי שהוא ענק בנושא של ביטחון תזונתי. הגישה שהאנושות התגברה על הרעב, כמו שביטא יובל נוח הררי, היא נשענת על הישג מדעי, טכנולוגי וכלכלי ממחצית המאה הקודמת, המכונה המהפכה הירוקה. נורמן בורלג, שנחשב אבי המהפכה הירוקה, זכה בפרס נובל שלום על פיתוח והפצה של זני חיטה עמידים מזיקים ובעלי יבול גבוה, וכך נטען שהוא מנע רעב ממיליארדי אנשים. המהפכה בחקלאות התגברה לכאורה, ולו באופן זמני, על העיקרון שטבע הכלכלן האנגלי תומאס מלטוס מהמאה ה-18, לפיו האוכלוסייה נוטה לגדול בקצב מהיר יותר מהספקת המזון או המשאבים הנחוצים לקיומה. מלטוס טען שאם לא בולמים את גידול האוכלוסייה על ידי איפוק מוסרי, שאפשר לחשוב גם על זה במונחים מודרניים בתור שינוי הרגלי הצריכה, אז אין מנוס מקיום של משבר, של מגפה, רעב ומלחמה שיקטינו את האוכלוסייה עד שזאת תחזור מתחת לסף הקיימות. כנגד תיאוריה זו הכלכלנית הדנית, אסתר בוסרו, גרסה באופטימיות שכוחה של כושר ההמצאה והחדשנות תמיד יעלו על זה של הביקוש למזון, לכן הרעב אינו גזרת גורל, וישראל צריכה להפוך למעצמת פודטק. באופן דומה, שני חתני פרס נובל בכלכלה, רוברט פוגל ואנגוס דיטון, פיתחו תפיסות שהגידול באוכלוסיית העולם, תוחלת החיים ורמת החיים, קשורים בפיתוח טכנולוגי וכלכלי, התלויים ומובנים על כושר ייצור המזון. שיפור היסטורי בבריאות הם טענו, תוחלת חיים ופריון כלכלי, הינם תוצאה מהתפתחות גופנית ושכלית טובה יותר של ילדים שזוכים לתזונה טובה יותר. ולכן הביטחון התזונתי עומד בבסיס שיפור רב-דורי של סגסוג כלכלי, בריאותי וחברתי של אומות. אנגוס דיטון סיכם זאת כך בספרו הבריחה הגדולה, בריאות, עושר ותולדות אי השוויון. הוא אומר, עם תחילתה של המהפכה החקלאית, המלכודת המלטוזיאנית החלה לסגת. הכנסה לנפש גדלה, ואולי לראשונה בהיסטוריה, הייתה אפשרות לשפר בהתמדה את התזונה. התזונה הטובה יותר אפשרה לאנשים לגדול ולהתחזק, מה שאפשר עלייה בפריון הכלכלי ויצירת סינרגיה חיובית הדדית בין שיפור בהכנסה לשיפור בבריאות. כאשר גופם של ילדים לא זוכים לרכיבי התזונה שהם צריכים כדי לגדול, לא סביר שהמוח יגיע למלוא הפוטנציאל. כך שהאנשים הגדולים והעשירים יותר, לאורך התקופה ההיסטורית, אחרי המהפכה התעשייתית, אולי היו גם חכמים יותר, מה שתרם עוד יותר לצמיחת הכלכלה והאצה של מעגל משוב חיובי. אנשים גבוהים וגדולים יותר חיו יותר שנים, וילדים בעלי תזונה טובה יותר נטו פחות למות, והיו חסינים יותר לפני תחלואה. אנחנו רואים את הקשר החברתי-כלכלי, אירונית רמזה לכך, בין תזונה לקויה ואי ביטחון תזונתי, עלייה של תחלואה, ורואים את זה במיוחד בהיפגעות ובמחלה חמורה בקורונה. אבל מאז מתנהל מחקר מאוד אינטנסיבי שמצביע גם על המנגוננים שקושרים בין ביטחון תזונתי במובנה הרחב לפיתוח ההון האנושי והכלכלה. מחקרים כמו זו שבצד שמאל מראים הפרשים בגובה הממוצע בין אוכלוסיות של מדינות שונות כפונקציה של פערים בתל"ג ובאיכות מקורות החלבון שהם ניזונים מהם. נתונים כמו אלו שבגרף אדום בצד ימין מראים משהו עוד יותר מעניין, שככל שהפערים החברתיים והכלכליים בתוך חברה ובתוך מדינה גדולים, כך הקומה הממוצעת נוטה לרדת אל מתחת למה שמצופה. כלומר, יש פה חשיבות מאוד גדולה לנסות להתמודד עם הפערים החברתיים שקיימים בין עניים לעשירים, בין השאר על מנת לחזק את הכלכלה. אז זו ראייה אולי קפיטליסטית של הביטחון התזונתי. ורק בשבוע שעבר התפרסם מחקר התערבות אקראי מבוקר לצמצום עוני, שבו 1,000 אמהות עניות הוגרלו לאחר לידה לקבל מענק משמעותי של $333 לחודש או של $20 לחודש. האיור מימין מראה שבגיל שנה מצאו שההתפתחות ופעילות המוח של תינוקות לאמהות שהוגרלו לזרוע שקיבלו את המענק המשמעותי הייתה טובה בהרבה מאשר תינוקות של אמהות בקבוצת הביקורת. אז כנראה שיש ביסוס גם מדעי לטענות התיאורטיות של דיטון ופוגל. אין ספק אם כך שלהבטחת הביטחון התזונתי יש חשיבות רבה מכל הבחינות. אז מדוע כל כך קשה לצמצם את התופעה? האם זו רק בעיה של תקציב ושל רצון פוליטי?
עכשיו, רבים טוענים, כמו למשל איתי פישהנדלר ושושנה גריבר, שלהמשגה של הביטחון התזונתי יש השלכות מרחיקות לכת, לדרך שבה אנחנו מודדים ומבינים את התופעה, ולמרחב הפתרונות שאנחנו מציעים במדיניות. אנסה להדגים כאן בקצרה כיצד המושגים והשיח סביב ביטחון תזונתי שאומצו בישראל עשויים להשפיע על התמודדות עם התופעה. וזה מעניין דווקא בדוגמה של תמר, שאנחנו רואים בעולם אינטרנטי חדש, אנחנו מחפשים את הפתרונות בטכנולוגיות. צריך לראות אם אלה הפתרונות הנכונים שמתאימים לבעיה שאנחנו צריכים להבחין. אז המושג עבר רבולוציה עם השנים. עד המהפכה הירוקה, המושג של ביטחון תזונתי שימש בעיקר לתאר ההבטחה של אספקת המזון, המלאי של המזון, היכולת של הייצור שנחוץ למנוע מצב קיצון של רעב באוכלוסיות. בפסגת המזון העולמית ב-1974, ארגון המזון והחקלאות של האום הגדיר את הזכות למזון כזכות אדם בסיסית, כלומר, להיות חופשיים מרעב ותת תזונה כדי להגשים את מלוא הפוטנציאל הפיזי והנפשי של האדם. מיגור הרעב הוצב כיעד של הקהילה הבינלאומית. אישה זו מצביעה על זמינות של המזון, על השאלה של availability, או במונחים כלכליים של הצד של ההיצע במשוואת ההיצע והביקוש כשורש בעיית הרעב. מילים אחרות, רעב נוצר כאשר אמצעי הייצור אינם מספיקים, מכאן שהפתרונות הן טכנולוגיות, וניתן להסיק שהרעב בעולם של ימינו נובע בעיקר מכשל טכני או לוגיסטי או פוליטי בחלוקת המשאבים, כי יש לנו מספיק קלוריות לכולם, ועובדה עדיין ששלושה מיליארד אנשים סובלים מרעב. בשנות ה-80 וה-90 חל שינוי אבל בתפיסה הזאת, בעקבות עבודתיו של הכלכלן והפילוסוף אמרטיה סן, חתן פרס נובל לכלכלה ב-1998. סן הדגיש דווקא את התפקיד של הביקוש או הנגישות הכלכלית למזון. תיאוריית הזכאויות שלו, ה-entitlements, מתמקדת בפערים בין אנשים בעלי שליטה וחסרי שליטה על מקורות המזון, בראייה מערכתית מהייצור ועד לפרט. כשל בזכאות למזון הוא מצב שבו סך האמצעים של הפרט, כלומר משק הבית, היכולת הכלכלית, לא מאפשרים להשיג מספיק מזון כדי להימנע מרעב בתנאים חברתיים נורמליים, כלומר בלי לגנוב אוכל, ובהיעדר העברת כספים על ידי המדינה או תמיכות כגון צדקה. תפיסה זו עומדת בבסיס ההגדרה השגורה היום של ביטחון תזונתי, שנוסחה בפסגת המזון העולמי של 1996, בתור מצב בו לכל האנשים בכל עת יש גישה פיזית, חברתית וכלכלית לתזונה נאותה, בטוחה ובכמות מספקת לכל צרכיהם והעדפותיהם התזונתיים, לקיום חיים פעילים ובריאים. אי ביטחון תזונתי הוא המצב ההפוך, שבו אחד מהתנאים האלה לא מתקיימים. שימו לב שהמונח קצת מכובס ולא אינטואיטיבי, הוא פתוח לפרשנות, והוא החליט את המונח הטעון פוליטית רעב. אולם אם המזון היא זכות, אז מהן החובות שקשורות בכך ועל מי הן חלות? מעניין שמשלחת ארצות הברית באותו ועידה ב-1996 הוסיפה נספח להצהרה, בו היא מציינת שארצות הברית איננה מכירה בשום שינוי במצב הנוכחי של המשפט הבינלאומי הקונבנציונלי או בנוהג בנוגע לזכויות הקשורות למזון. ארצות הברית מאמינה שהשגת כל זכות למזון או זכות בסיסית להשתחרר מרעב היא ביטוי למטרה או שאיפה למימוש בהגדרה שאיננה מולידה מחויבות בינלאומית כלשהם ואיננה מפחיתה את האחריות של ממשלות לאומיות כלפי האזרחים שלהם. למרות זאת, לנוכח איומי שינוי האקלים על ייצור המזון בעולם ולצד הגידול הצפוי באוכלוסייתה, השיח של מיגור הרעב לשיח הבינלאומי חזר במסגרת היעד של הפיתוח של המילניום של האום ב-SDG. כלומר, כיום מדברים על Zero Hunger כיעד בינלאומי מוכר. הניתוח של סן מעלה איפה שאלה קריטית לגבי תפקידה של המדינה והמדיניות בהסדרה של יחסי הכוחות בשוק, כאשר מתייחסים למזון בתור מוצר צריכה, מכאן שעולה צורך לברר באקדמיה ובציבור, כיצד הם מתיישב עם האינטואיציה של רבים מאיתנו, לפי הגישה למזון, הנה גם זכות אדם בסיסית. יש לציין שהזכות למזון מוכרת כזכות אדם באמנת בינלאומית, בדבר זכויות כלכליות וחברתיות תרבותיות, משנת 1966, שאליה ישראל הצטרפה ב-1991, וגם בעמדת ישראל בפסקת המזון העולמית, שהתקיימה רק עכשיו ב-2021. אז ההתייחסות הדואלית הזאת מעלה שאלות רבות, כיצד למשל יש ליישב את המתח בין ההתייחסות למזון כמוצר צריכה, בין החובה להבטיח תזונה נאותה בהישג יד לכל. היכן עובר הסף שמחייב התערבות של הרשויות למניעת תת-תזונה, כאשר חלק מהציבור סובל ממחסור בביטחון תזונתי? למשל, האם יש לכל אזרח זכות שמופעלת אוטומטית, או שזה רק במצב קיצון של דרדור לחרפת רעב? האם מיצוי הזכות מותנית בתרבות, כגון מיצוי, בחובות,
כגון מיצוי כושר הסתכרות, כלומר ניתן אוכל רק למי שמתאמץ? האם עדיף לספק לאנשים מזון או שווה ערך כלכלי בהעברות וקצבאות? מכאן אפשר לשאול גם מה תפקידה ומחויבותה של המדינה ביחס לארגוני חסד של המגזר השלישי, שמספקים סיוע במזון לנזקקים בבחינת צדקה לעניים. האם המדינה צריכה לתקצב אותם? ואם כן, איך להזהיר את פעילותן ולראות בהם זרוע מבצעת של המדינה, ולדאוג שהם גם יקפידו על הדרישות המינימליות שלנו לשוויון, לצדק חברתי, לבריאות וכו'. או שאולי יש הפרטה בכך של רשת הביטחון החברתי. האם זה מה שאנחנו רוצים? כיצד נכון לענות על שאלות כאלה ואחרות? מן הסתם צריך מחקר וצריך לנתח אותה מבחינה כלכלית. אפשר לשאול שאלות של עלות מועילות, או צמצום של היקף העוני התזונתי, או למדוד את ההשפעה הבריאותית, או לדבר במונחים ערכיים כמו שוויוניות, אוטונומיה וכבוד האדם. וצריך לקחת בחשבון גם את הרצונות והמאוויים של הציבור שעליו אנחנו מדברים, שהם לא רק העניים, אלא הם בעצם בשר מבשרנו וכולנו. אי אפשר כמובן בלי להזכיר את הדיכוטומיה המפורסמת ביותר. האם עדיף לתת לעניים חכות או דגים? ואני שואל, למה לא גם וגם? התשובות לכל השאלות האלה צריכות להיבחן כמובן במדידה אמפירית, כדי להבין את השפעת המדיניות על זכאי הסיוע בפועל. עכשיו, בנאום של אמרטיה סן, שהוא קיבל פרס הנובל, הוא התייחס מפורשות לאבסורד של חשיבה דיכוטומית, שהיא טיפוסית בנושאים האלה, באומרו, הנה מחשבה רצינית ואבסורדית. תחום הדעת, ובזה הוא התכוון לכלכלה, עלולה לצאת נפסדת מאמונות דוגמטיות אלו ואחרות. למשל, כל הזמן שואלים אותנו, האם אתה בעד או נגד השוק החופשי? האם אתה בעד או נגד התערבות המדינה? נא לענות על השאלה ללא סייג, בלי אם ובלי אבל. עכשיו, השיח הפוליטי הוא הרבה פעמים כזה. הוא אמר, סן אמר, זוהי הזדמנות להחליף חשיבה אנליטית בסיסמאות, ולהיות מוגבל על ידי, מובל על ידי דוגמה גדולה מסוג זה או אחר. אז כדי להדגים עד כמה אנחנו מועדים לסוגיה הזאת גם בישראל ולסכנה הזאת, אני אסתכן בהגחכה דומה של ההרצאה שלי לטובת מסר רציני. אני אציג בפניכם סרטון קצר שעוסק בשאלה דיכוטומית, האם יש או אין רעב בישראל, כן או לא. הסרטון מתקופת הקורונה, וכולל קטע מתוכנית טלוויזיה שעסקה בנושא, וקטע משיחה שקיימתי עם מנכ"ל משרד הרווחה לשעבר, מר אביגדור קפלן. אחת ולתמיד, האם בישראל יש אנשים רעבים? א', השטויות האלה שאין אנשים מה לאכול, זה חרטה. השר לענייני בלי תיק, צחי הנגבי, טען לפני אופירה וברקוביץ' שלמרות המצב הכלכלי הקשה, אין בעקבות המשבר אנשים שממש אין להם מה לאכול. אבל איך אתה יכול להגיד שזה חרטה? זה חרטה. אז אתה מנותק, אדוני, אני לא מאמינה. אני אסביר מדוע. להגיד שאין מה לאכול זה פופוליזם. לא, צחי, ככה אני חושב. פופוליזם, ככה הוא חושב. אף אחד לא טוען שאין עוני בישראל, בטח לא בתקופת קורונה. אבל רעב בישראל, מה אנחנו, אפריקה? טוב, יש מי שמביא את הצד השני. מתי בפעם האחרונה אתם הייתם רעבים? מתי בפעם האחרונה אתם שתיתם כוסות קפה שחור כדי לסתום את התיאבון? מתי? אין לי ברירה. לא קונה לחם? לא, אני לא קונה לא פרי ולא ירק. אני לא הולכת בכלל למכולת, כי אין לי כסף. בוא, אני אתן לך תמונת מצב ואיך אני רואה את הדברים. קודם כל, יש אנשים רעבים במדינה הזו. יש ילדים רעבים, יש אנשים רעבים. אם יש אנשים שטוענים שזה לא נכון, כמו גלעד חריש, שיש לו בתי תמחוי שהוא מפעיל אותם, והוא טוען שאין רעבים במדינה, אז אני חושב שהוא טועה. גם מפעל ההזנה שפועל בשגרה, נעזור רגע את תקופת הקורונה, הוא פעל לחלק מהכיתות ולחלק מהימים וחלק מימות השנה. הוא לא פועל בחופשים, ואז ילד לא מפסיק לרעוב אם אין לו את הסנדוויץ' או את האוכל שהוא מקבל במפעל ההזנה. אם מפעל ההזנה עובד 4 ימים בשבוע, נדמה לי, אז ביום החמישי וסופי השבוע ודאי שהוא יהיה במצוקת רעב. תאמין לי שהנושא הזה בוער בעצמותיי. אני מדבר על הרעב ופחות על איכות התזונה, כי הרעב הוא קיים. אני רואה אותו, אני רואה את הילדים המסכנים. יש רעב בישראל, אם מישהו אומר שאין, שקרן.
הבעיה הזאת היא לא חדשה. פרופסור אייל גרוס כותב שמסגור הזה, שמאפיין מדינות מפותחות, אחראי גם הוא להדרו של דיון מספיק בזכויות למזון, לא רק באופן צר כעוסקת בספירת קלוריות, אלא באי ביטחון תזונתי משמעותי, במשמעות הקריטית כתזונה לקויה שמשפיעה כרונית או זמנית על התפתחות וגדילה. ואפשר גם לטעון שמסגור הביטחון התזונתי בהיבט הצר של עוני ורווחה, תורם לחוסר התיאום בין משרדי הממשלה השונים בהתוויית מדיניות שמשפיעה על מערכת המזון כולה, החל מדאגה למאגרי המזון האסטרטגיים שרונית דיברה עליהם, לאיזון בין שימור כושר ייצור עצמי ויבוא של תוצרת חקלאית, פיקוח על יוקר המחיה, ושימוש מיטבי בכלים כמו הזנה במוסדות החינוך, שכולם משפיעים בסופו של דבר על היקף הבעיה. השיח הזה הוא לא נובע רק מישראל, אנחנו הבאנו אותו מחול בעצם זה שהבאנו מושג שמוצא בארצות הברית, אחרי שהבעיה של הרעב בתקופתו של רונלד ריגן הביאה לסערה פוליטית, ופיתחו כלי של מדידה, של הערכה של חוסר ביטחון תזונתי באמצעים סובייקטיביים, שדיברו על רעב במפורש, ורק ב-2006, כשג'ורג' בוש הבן היה בנשיא ארצות הברית, והוא היה מושל בזמנו של טקסס, ששם היה הרבה מאוד רעב, הוא ביקש להוציא את המילה רעב מהלקסיקון, ולקחו את אותו הסרגל, השאלון שמשתמשים בו גם בביטוח הלאומי וגם בארצות הברית, כדי להעריך חוסר ביטחון תזונתי, וכיבסו את המילים שפעם אמרו ביטחון תזונתי עם או בלי תסמיני רעב, הוציאו את המילים האלה ודיברו על ביטחון תזונתי ניכר או לא ניכר, וכתבו שעל משרד החקלאות לציין במפורש בדוחות השנתיים שהנתונים שמובעים הם אומדני שכיחות של אי ביטחון תזונתי במשקי בית ולא של השכיחות של רעב בקרב יחידים. עכשיו אנחנו ביקשנו במהלך הקורונה לעשות ניטור בישראל כדי לראות עד כמה המצב השתנה ולזהות את האנשים שזקוקים לסיוע, ופנינו לראש המועצה, כשאני אומר פנינו זה חברים האקדמיים, האקדמיים בוועדת המחקר של המועצה הארצית לביטחון תזונתי, וניסינו יחד עם ראש המועצה למצוא דרך לעשות את זה, וזאת הייתה המסקנה שהוא הגיע אליה. עכשיו, פה יש לי עניים שאני יודע למצוא אותם, אני יודע שהם קיימים, הם רשומים בלשכות הרווחה, אם יהיה אופציה, הם יבואו, they will step forward, כמו שעושים הרבה אחרים היום מתוך ה-11,000, אין לי תקציב לעשות את זה. עכשיו, אני יכול לעשות מיפוי, הכל יהיה טוב ויפה, וחוץ מהגדלה של התסכול, אף אחד אגב, nobody is arguing דרך אגב, גם אם הייתי אומר שיש 200,000, לא היו מתווכחים איתי. לא מתווכחים איתי על המספר, שים לב. מתווכחים איתי בהרבה מקרים על העיקרון של העזרה. העיקרון של העזרה, תן להם הכנסה, הנה אנחנו נותנים להם חל"ת, אנחנו נותנים להם א', ב', ג', ד', בשביל מה לתת להם גם מזון. זה מה שאומרים לי באוצר. ואני אומר יותר מזה. אני אומר, אני לא רוצה לשאול עכשיו שאלה, לגלות שיש לי אנשים רעבים, שיש לי 50,000 שעומדים לי בתור, ואני יודע שהם רעבים. אז מה אני צריך לחפש חדשים? וגם להם אין לי פתרון. אז בלי לעשות מחקר, האינטואיציות שלנו כבר ראינו לפעמים טועות. אני נתבקשתי לסיים כי הזמן מתקדם, אבל אני בכל זאת רוצה לסיים רק עם כמה נתונים ממחקר זוטה שעשינו בגיוס כספים של משרד הבריאות, יחד עם רוני בן בני, עם רמי בן בנישתי מהחוג לעבודה סוציאלית באוניברסיטה העברית, ואנחנו בדקנו תוך כדי הסגר במשפחות עם ילדים מה מצבם. מסתבר שעל כל שתי משפחות בשגרה, על כל משפחה שמקבלת סיוע במגזר היהודי, יש כשניים שרוצות סיוע ולא מקבלות, וזה פי חמש שלא מקבלות סיוע מאלה שרוצות במגזר הערבי. אם שואלים אנשים אם הם מוכרים לרווחה, וראינו את דוב צ'רניחובסקי אומר שמשפחות יודעות לבקש סיוע, מסתבר שרוב המשפחות שאותרו כחסרי ביטחון תזונתי במחקר שלנו לא מוכרות לרווחה, יש על כל אחד שמוכר 9 משפחות באי ביטחון תזונתי שאינן מוכרות, 4 מתוכן באי ביטחון תזונתי ניכר, המקורות של הסיוע הם בעיקר ממשפחה מורחבת ועמותות והמיעוט ממקורות ממלכתיים, ומי שלא מקבל, לא מקבל בראש ובראשונה בגלל שהוא לא מתבייש, 2/3 מתביישים לבקש, 1/3 הם לא יודעים לפנות,
ורק המיעוט פונים ולא נהנים. משמע, יש לנו בעיה משמעותית גם של מיצוי זכויות וניצול של הפתרונות שקיימים, שכיום אם אנחנו מסתכלים על המימון הפילנטרופי לעומת המימון הממשלתי בנושא, אתם יכולים לראות בתמונה של הלחם, זה בקנה מידה לשני מיליארד של מחזור הכספי של העמותות, לעומת המיליונים, עשרות מיליונים הבודדים של הממשלה, הם שיש לנו כאן בעיה מאוד מהותית בדרך שאנחנו מנהלים את המדיניות ומנסים למדוד ולפתור את הבעיות. ואני עם זה אסיים, אין ספק שאנחנו צריכים להתוות מדיניות כוללת על בסיס נתונים, לאקדמיה יש תפקיד מאוד חשוב בזה, שתבטיח לנו יעדי בריאות, חינוך, רווחה, כלכלה וביטחון, ותבנה מערכת מזון מקיימת, שמבטיחה מזון זמין, בריא, בר השגה וכלכלית, נגישה ופיזית נגישה לכולם. תודה רבה. אני רוצה לדבר, להמשיך את הדיבור של כל המרצים הקודמים על הזכות לביטחון תזונתי, אבל קודם כל אני רוצה לספר את הסיפור. מה שקורה שריאקציה אחת היא אחראית על החיים בכדור הארץ, והיא פוטוסינתזה, שדרכה אנרגיה מהשמש הופכת דו-חמצת הפחמן וחמצן ומים לסוכרים וחמצן, וזה הבסיס לשרשרת המזון לכל בעלי חיים, כולל אותנו. עכשיו, דרווין חשב יש שני דברים שקדם את האנושות, ההומו סאפיאנס. אחד, שליטה על האש, ושניים, היכולת לדבר ושל שפות בעקבות ירידה של הלרינקס כאן. רואים שזה ירד, שאנשים יכולים לדבר. Now, מהדורות האש סיפקו מגננה, בישול וחום, ואפשרו socialization. Now, במשך מאות אלפי שנה אבותינו, בקבוצות נפרדות קטנות, פחות מ-100 אנשים, כן, הם התעסקו רק בדבר אחד, איך למצוא מספיק לאכול, הציידים ולקטים. כך היו החיים עד אולי השינוי החשוב ביותר שקרה לאנושות המודרנית, הניאוליתיק אגריקולטורל רבולושן, לפני 12,000 שנה, ביות של חיות, ביות של תבואה ואחסון מזון. ונשאלת השאלה, מה אפשר זאת? והתשובה היא הבטחת מזון, ביטחון תזונתי, ששחררו אנשים מן הצורך לחפש מדי יום אוכל, לפנות לדברים אחרים, כמו סחר, חינוך, דת ותרבות. בקיצור, לעולם שלנו היום. זאת אומרת שביטחון תזונתי הוא זה שהניע civilization. ומה קורה היום? טוב, יש שתי גישות למה שקורה, ושמענו שבכל ארץ יש אי ביטחון תזונתי. ואם חושבים שהזכות לחשמל הוא זכות לקיום מינימלי בכבוד, על אחת כמה וכמה מזון ומספיק לאכול. ונשאלת השאלה, האם הזכות למזון זה כמו הזכות לחינוך, בריאות או ביטחון? אז יש שתי תפיסות, אחת של האוצר והרווחה, הבעיה היא בעיה של עוני, לא רואים אנשים כמו שלדים הולכים ברחוב, והתשובה, הפתרון זה כסף, הבטחת מזון ומשכורות וחלוקה. התפיסה השנייה, שאני חושב כל הוועדה שלנו נוקט בה, של בריאות הציבור ותזונה, זה לא רק עוני, זה חינוך, אורח חיים, קיימות ובריאות, זה צורה של רפואה מונעת, היות ויש קשר הדוק בין דיאטה והמחלות הקרוניות השכיחות, מחלות לב, דיאביסיטי וסרטן. אז למה תזונה כל כך חשובה? כאן אנחנו רואים במעגל החיים איך תזונה, הדלק שלנו משפיע. אפילו לפני
הריון, נשים צריכות לקחת חומצת פולט, למנוע פגמים בעמוד השדרה. ובתוך ההריון, התזונה כל כך חשובה, היות ומה הוולד מקבל יכול להשפיע על מחלות בגיל 45, the fetal origins of adult disease, מחלות של סוכרת, יחד לסתם ועודף שומנים. ראינו את התמונות שאהרן הראה על התפתחות של המוח, והאלף ימים הראשונים בחיים הם כל כך חשובים בשביל התפתחות למוח. ואם לא מקבלים את האוקטן העדיף, לא, אם לא 98 או מעלה, אז יכול להיות נזק בלתי הפיך להתפתחות של המוח, של המוח וכל המשתמע מזה. יש גם כן בעת ההתבגרות, ההשפעה של תזונה, תזונה גם על פוריות, וכמובן בגיל העמיד, אז כל הנושא של diet and disease, non-communicable diseases, והאינטראקציה בין דיאטה והגנוטייפ, שהקוצ'ר שלי חיים סידה הוא באמת אבי אבות התורה הזו. ואולי יש דברים שיכולים להאריך, אנשים רוצים להאריך את החיים שלהם, אבל אחד מהדברים שאולי הכי בדוק זה עניין של לאכול פחות על מנת לחיות יותר. ובכן, מה מומלץ? אז בצד שמאל למעלה אתם רואים את הפירמידה של הדיאטה הים תיכונית, וזה לא כמו פירמידה של ניהול, מכיוון שהדברים החשובים הם למטה, אבל מקרה יש פירמידה ההפוך של האקולוגי, את הטביעת רגל אקולוגי שבדיוק להפך. אז ככל שאנחנו שומרים על הדיאטה הים תיכונית, ויש לו הכי הרבה עדות מדעית למנוע מחלות, אז ככל שאנחנו גם כן אוכלים sustainable diets. אז מה קרה בקוביד? אז קוביד פגע בכל המערך הזה על הון אנוש, ואיך המערכת מזון יכול להשפיע על מנת שאם אנשים בריאים הם יכולים גם מייצרים וסגסוג כלכלי. אז מה קוביד עשה לכל זה? אז קוביד יחד עם אי ביטחון תזונתי תורם לתזונה, וכפי ששמענו מרונית זה בשתי צורות, יש רעב סמוי שאנשים לא מקבלים מספיק מינרלים וויטמינים, ויש העודף משקל. ובמיוחד קשישים סובלים בעת הקוביד בגלל בדידות, ובין כה ובין כה עם הגיל יש ירידה בחוש הטעם, ואז לא מקבלים אוכל שמשביע אותם. ויש מעגל רשע כאן של תזונה ותת-תזונה וזיהומים. כל אחד יחסי גומלים מחמיא את המצב השני. אז מצד שמאל יש בעיות של גישה, הן אם זה גופנית שאנשים לא יכולים לצאת מהבית או בגלל הסגר, או בעיות כלכליות. ואז בתוך התת-תזונה עם הרגלי אכילה לא נכונים וחוסר פעילות גופנית, יש בעיות של איוך וכמות המזון, ו שבאים לאכול, אנשים לא יודעים מה לבחור מבחינת מגה, מינון, גיוון ואיזון. כל הצבעים שצריך לאכול על מנת לקבל דיאטה מאוזנת. מה המצב בעולם כפי שמוזכר כאן? בארצות המפותחות זה בערך 10%, ובארץ עם הסגרים לפני קוביד זה היה בין 14-18% לפי למס, דניאל גוטליב, מירי אנוולד, אני חושב הם בקהל, הם בהחלט תורמים או תרמו וממשיכים לעזור לנו עם זה. אז מי נפגע בעקבות הקוביד? או כמובן מבחינת הבריאות, כל האוכלוסייה, וגם כן הצוותים הרפואיים, אם יש שחיקה, זה מאוד קשה להם, כבר שנתיים הם עובדים ללא הפסקה. אבל יש גם כן בעיות של פרנסה, וסגסוג כלכלי,
תיירות, אומנות ומובטלים. מי בסיכון? אז כפי ששמענו, אנשים ברמת סוציו-אקונומי נמוך, הזקנים, ילדים, והפסקת ההזנה בבית ספר באמת פגע בהם במשך התקופה. אז מה המצב בארץ? חלק מזה כבר שמענו. מצד ימין אנחנו רואים את ה-R value שעכשיו יורד, הוא קצת מעל אחד עכשיו מאתמול, אבל רואים את הגלים של הזיהומים עד של הגל הבא. אנחנו יודעים ששליש האוכלוסייה היו ב-overweight or obese לפני, 20% פחות. באמצע ה-COVID אנחנו יודעים שכ-50% הצטרכו בין הקשישים לקבל עזרה בתרופות ואוכל, ו-13% לא קיבלו מספיק לאכול. באוכלוסייה הכללית, ההגדלה ב-food aid, 40% ו-50% אוכלים יותר, אבל הדברים הלא נכונים, ממתקים וחטיפים, ויש יותר השמנת יתר. אוקיי, אז איך התמודדנו עם המצב? כאן, וואו, אוקיי, השקופית הזו כן אמורה לשדר בלבול ומורכבות. כ-11 משרדי ממשלה באדום מעורבים בחלוקת מזון לנזקקים יחד עם העמותות, ואנחנו רואים שלא הייתי אומר לדין ולדיין, אבל אין מישהו אחראי אחד שלוקח אחריות. אנחנו בתקופה ממש קפקאסקי, איפה שיש התקופה של VUCA, V-U-C-A, V, volatility, U, uncertainty, C, complexity, and A, ambiguity. אז זאת התמונה שאנחנו רוצים לשנות. איך? אז הדבר הראשון צריך בהחלט איזו ועדה בין משרדית, על מנת להגיע לחקיקה, החלטות הממשלה על חשיבות הביטחון התזונתי, לקבל את המושג, לקבל את האחריות, ולתת יותר מאחוז אחד מהתקציב, ולא לסמוך רק על עמותות על מנת לטפל בבעיה, לטווח קצר בחירום, ומערכות מזון בנות קיימא. מה זאת אומרת? זה מהפארם תפוק, מהחווה, למזלג, לבזבוז, כמו ששמענו מעצמה, ולטפל בארבע נקודות, הסביבה אקולוגית, על המזון, ביטחון תזונתי, על הבריאות ועל המצב הסוציו-אקונומי, אם אפשר. אז איך עושים את זה? אז חלק מזה כבר רונית סיפרה, אבל אני חושב בדרך אחרת, לסכם, צריך רצון פוליטי על הזכות לאכול, צריך את האחריות והעבודות בארץ סמכה, עבודות evidence-based בחקלאות, בטיפול ואיזון של מים ו-land management, להוריד בזבוז מזון, ארבע, חקיקה במיוחד, לעבוד עם תעשיית מזון. אם תעשיית מזון גורמת חלק מהבעיות, היא צריכה גם להיות חלק מהפתרון, סימון תזונתי. הבעיה של מזון אולטרה מעובד, במיוחד לילדים, ו-no junk food adverts, אסור שיהיה יותר מדי פרסמים לילדים. ניטור של המצב, ongoing, של בטיחות מזון והבטחת מזון, חינוך על אורח חיים בריא, דיאטה וגם פעילות גופנית, וכמו שאמרנו על המדיטרניאן דיאט, ובחירה של מזון מזין במקומות ציבוריים. ובסך הכל אני תמיד מזכיר שצריך ליהנות מהאוכל, אם אפשר, זה הדבר, למה פאסט פוד לא כל כך בריא, וגם בצד החברתי, אז בל תשכח את זה. ובכן, מה עם הקוביד? אז לטווח
קצר, אנחנו בהחלט צריכים להגביר את החיסונים וגם לעזור לארצות, במיוחד באפריקה שאין להם את החיסונים. אנחנו צריכים להבטיח את המזון לקבוצות הסיכון, הקשישים, אנשים ברמה סוציו-אקונומית נמוך, וגם לדאוג לשיפור ההתאוששות הכלכלית. לטווח ארוך אנחנו צריכים באמת שיהיה לנו תוכניות, כמו בצופים, נכון, be prepared, אוקיי? אנחנו צריכים לחזק את התשתית הבריאות. אינני יודע אם עשינו בשנתיים האחרונות יותר מיטות לאשפוז וצוות לטיפול נמרץ, לטפל בחולים עם מצוקה נשימתית. כמובן, לעבוד עם העולם ולפתח ברקורד טיים עשינו את החיסונים, גם לדאוג להבטחות דברים אחרים, לא רק מזון, גם אנרגיה וגם מזון, food security, energy security and water, וגם החברה האזרחית לעבוד בסושיאל מדיה נגד פייק ניוז, וגם להילחם נגד האנטי-וקסרס. אז יש מה לעשות בטווח קצר וטווח ארוך. עכשיו אני מסכם שאנחנו חושבים שביטחון תזונתי באמת התחיל את הציוויליזציה שלנו, זה זכות בסיסית. אין ספק שהמצב התדרדר בעקבות קוביד, אנחנו שיות מוכנים, צריך איחוד כוחות, ואנחנו שמחים שפרופסור רוני שטרה התחיל במועצה לביטחון תזונתי, ואני מקווה שנוכל לעבוד איתו. צריך תקציב מיועד ולעשות תוכניות לטווח ארוך לעניין sustainable food systems, מערכות מזון בר קיימא. אני רוצה לסיים בייחוד להפוך את הווקה השלילי לווקה חיובי, from volatility to vision and values, uncertainty to understanding, complexity to clarity, from ambiguity to authenticity. ושני דברים שתמיד לזכור, מוות וחיים ביד הלשון, מהמקורות שלנו במשנה, ואינו דומה מי שיש לו פת בסלו למי שאין לו פת בסלו. זה אחרי 1,000 שנים זה עדיין קיים, ותודה לרונית על הציטוט הזה. טוב, אז אנחנו סיימנו, ואנחנו נעבור לשלב של שאלות ודיון. השאלה הראשונה שנשאלת, מה ההמלצות שלכם לגבי ניהול הביטחון התזונתי בישראל? מי צריך להוביל? רונית. תראה, יש מועצה לאומית לביטחון תזונתי שנבחר לראש המועצה לפרופסור רוני סטריאר. אני חושבת שהמועצה, התפקיד שלה צריך להיות הרבה יותר משמעותי ודומיננטי, בעצם בהובלת התהליך. ברור שיש כאן עבודה רב משרדית, לא ניתן לעשות את זה במשרד אחד. משרד הרווחה לקח על עצמו אחריות על נגזרת מסוימת של חוסר ביטחון תזונתי, אבל זה צריך לעשות כאן שולחן של מספר משרדי ממשלה שיעסקו בזה, צריך תקציב מספיק שיהיה במועצה לביטחון תזונתי, שהיא תוכל לתכלל את העבודה הזאת, צריך שיהיה תקציב למחקר והערכה, כמו שעלה כאן גם מאהרון וגם ממני וגם ממך, וצריך לראות איך עובדים גם עם החברה האזרחית בצורה אופרטיבית, ולא בצורה של תרומות וכל מיני דברים שגיוסים שבסופו של דבר מובילים גם להזנה לא בריאה. אז נדרשת כאן עבודה מתכללת, איכותית, כי בעצם התפקיד, יש לנו כאן אחריות רב-מערכתית, באמת לדאוג לאוכלוסייה מאוד מאוד רחבה, אני חושבת שזה צריך להיות מובל על ידי המועצה לביטחון תזונתי, אבל באמת זה עניין של סמכות ואחריות ותקציב שצריך להיות למועצה הזאת. תמר, מה סדר העדיפויות שלך? מה את חושבת שנוכל דרך הדיגיטליזיישן לקדם את הנושא? אז אני אומרת, קודם כל אני רוצה באמת להתחבר לנקודה של רונית, שהעניין הוולנטרי וההתבססות על כל מיני, אתה יודע, שיתוף מזון או תרומות שהוא יותר אד-הוקי, הוא כפי הנראה לא אסטרטגיה טובה ויעילה פה, למרות שזה אולי נראה לנו אינטואיטיבי של, היי, בוא נעשה את זה ככה. וזה בגלל שבאמת, כמו שרונית אומרת, אנחנו צריכים שיהיה באמת מזון שהוא ברמה
תזונתית גבוהה מספיק, וגם אנחנו צריכים איזושהי סדירות של הספקה, זאת אומרת, continuity, כן? אחד הדברים שהמחקר שלנו מראה זה שבעצם הטרנזקשן קוסט, העלויות של לשבת עכשיו ולחפש באפליקציה, הן פשוט יותר מדי גבוהות בשביל, למשל, אישה שצריכה עכשיו להכיל את המשפחה והילדים. אז אני חושבת שדיגיטליזציה יכולה מאוד מאוד לסייע בהנגשה של מזון, למשל, משלוחים, אם אנחנו מדברים על אנשים שמתגוררים באזורים שבהם יש להם גישות יותר נמוכה למזון בריא, במקום לקנות מזון מועבד, אם אנחנו מדברים על כל מיני תווי מזון, למשל, כמו שיש בארצות הברית, אז למשל הכניסה של האמזון, וזה שהאמזון התחילה לקבל תווי מזון, מאוד עוזרת לכל מיני אנשים לקבל את האמזון הבריא הזה באמת אליהם הביתה. אז אני חושבת שההנגשה של המידע, קודם כל, שהדיגיטליזציה יכולה מאוד לעזור, זאת אומרת, גם ברגע שאנחנו עושים את הסקרים, ואנחנו אוספים את כל הידע הזה, ברגע שהוא מונגש בצורה טובה, אנחנו יכולים לנתח אותו ולזהות את החסמים והכשלים אולי בצורה יותר אפקטיבית, אבל גם לדיגיטליזציה עצמה יש אפשרות להנגיש לא רק מידע, אלא גם מזון בצורה יותר טובה לאלה שצריכים. יש אפליקציה בארץ כמו שציירת? האפליקציה הזו פעילה גם בארץ, זאת אומרת, אוליו, יש את רובין פוד, שמי שמכירים עוסקים הרבה בהצלת מזון, והם חיברנו אותם בעצם לאוליו, והם הביאו את הפלטפורמה הזאת לארץ. אני רק רוצה לציין עוד פעם, זה לא משהו שהוא נישתי, זה באמת משהו מאוד גדול, עם מיליונים של משתמשים ברחבי העולם, וברור שגם בישראל אפשר, ועוד פעם, יש לנו את קבוצת הוואטסאפ השכונתית, שבה מי רוצה תפוזים, מי רוצה זה, מי רוצה זה, כן? אז הדברים האלה קיימים כבר היום. אבל אני לא יודעת עד כמה הם באמת מענה לחוסר ביטחון תזונתי, כמו שאנחנו סיסטמי, כמו שאנחנו מדברים עליו כאן. בסדר, אוקיי, תודה. אהרון, מה אתה רוצה להוסיף? בהמשך להערה של תמר, יש פה צורך לשנות את המושגים. כל עוד יראו בהתמודדות עם אפליקציה כזאת של אוליו, כפתרון למי שעני ונזקק, זה לא יתפוס ולא יפתור את הבעיה. כלומר, יש פה שאלה כללית איך אנחנו מניידים מבחינה טכנית את המשאבים שלנו בתוך חברה ויוצרים חלוקה שהיא כלכלית יותר ומועילה יותר לכולם. זה מחייב שינוי בתפיסות עולם. ואני ניסיתי לדבר על השיח ועל ההמשגה של הדברים על מנת להראות שאנחנו חייבים לשנות את הדרך שבה אנחנו חושבים על הבעיות אם אנחנו רוצים להביא לפתרון מועיל לכל. זה נכון גם לגבי השאלה של התכלול, של הסתכלות מערכתית של מערכת מזון על בעיה של ביטחון תזונתי. כל משרד ממשלה מטפל בזווית מנקודת מבט חשובה אבל צרה. אפשר לחשוב למשל על ההמלצות שרונית הציגה, ומשרד הבריאות מובילים כאן את המאמצים לדאוג למערכת מזון בריאה ומקיימת, אבל הם ברמה של המלצות. אם אנחנו לוקחים את הנושא של סל מזון בריא, נגיש לכל כמכוון, שהוא מחייב במדיניות ושיש לו השלכות להרכשה, למשל במכרזים מוסדיים של צה"ל או של משרד הבריאות, של משרד החינוך, אז יש לנו תקציבים של מיליארדים שהיו בסופו של דבר משפרים את התזונה של הציבור. זה מחייב שינוי תפיסתי, והאקדמיה יכולה לעזור כאן. אני רוצה להוסיף רגע שבמשרד החינוך נעשית עבודה באמת יוצאת דופן בשיפור המזון לתלמידים. דרך אגב, גם אנחנו מכוח חוק אחראים על כל הפיקוח של ההזנה בצהרונים, וגם שם יש שיפור דרמטי באיכות המזון. אז דווקא מבחינה זו יש שיפור גדול. אני מסכימה לגבי המזון המוסדי, כן, בצבא ובמקומות עבודה וכו', שגם שם מתחיל שיפור, אבל יש באמת עוד דרך. Okay. אני רוצה להגיד לקהל הנכבד, יש הרבה שאלות כאן שלא יהיה לנו זמן עכשיו לענות, ואנחנו ננסה לעשות את זה דרך אי-מייל לכל המשתתפים, אבל יש שאלה כן חשובה, לרונית, מה המקום והאחריות לאי-ביטחון תזונתי של חברות מזון? איפה את רואה אותם בכל המערך? תראה, חברות מזון מייצרות מזון. הן מייצרות מזון בריא, אבל מייצרות גם הרבה מזון ואותו מעובד. מבחינתי האחריות שלהם זה לייצר כמה שיותר מזונות בריאים וכמה שיותר מזונות עם סימון ירוק. יש להם אחריות תאגידית, ומבחינה זאת הם מאוד מאוד עובדים על נושא הקיימות.
באותה רצינות שעובדים על נושא הקיימות, צריך לעבוד גם על נושא המזון הבריא. יש היום קווים מנחים לסימון ירוק. אפשר היה לייצר הרבה יותר מזונות עם סימון ירוק, מאשר מייצרים היום, והרבה פחות מזונות עם סימון אדום שמייצרים יותר מדי היום. אני חושבת שהאיזון הזה בין מזון בריא למזון שקל וזול לייצר אותו, צריך להיות לטובת הבריאות ולא רק לטובת המחיר הזאת. אנחנו יודעים שסוכר וקמח ומלח וקצת שמן זה הכי זול, ומזה לייצר חטיפים וממתקים זה מאוד זול והרווח מאוד גדול, אבל הנזק הבריאותי הוא בא לשואר. וכאן באמת אני חושבת שצריכה להיות אחריות תאגידית לתעשיית המזון, כמו שיש לגבי קיימות, גם לגבי הזנה בריאה. אליאת, אני יכולה להוסיף נקודה בהקשר הזה, נקודה קצרה, שבאמת שאנחנו מדברים על מזון בריא, אז למשל הירקות והפירות וכולי, כן, המזון הפחות מתועס, יש לו חיי מדף קצרים יותר. ובאמת כאן מתחבר לנקודה של הראייה המערכתית שנדרשת כאן, כי באמת המזון עם חיי המדף הקצרים יותר, הוא זה שגם מתבזבז יותר, אבל הוא גם הבריא יותר, שדווקא אותו אנחנו כן רוצים שאנשים יאכלו יותר וכולי, ולכן באמת הראייה המערכתית, אני מאוד מתחברת לנקודה של אהרון. עוד שאלה... בכנס במרץ ידברו הרי גם על הפודטק, וצריך לדבר על חדשנות במזון ישראלית, וגם באקדמיה, גם בתעשייה. בהחלט, נדבר על זה בסוף. רציתי לשאול שאלה בקשר לחינוך, מה קורה בבתי ספר, ואם אנחנו רוצים שהדור הבא יהיו יותר בריאים מבחינת הרגלי האכילה והחיים. אין מספיק מורים או דיאטניות לעשות את זה, או דיאטנים? תראו, זה מורכב, כן? זאת אומרת, הנושא הזה של חינוך תזונתי בבתי הספר, אין איש מקצוע שעושה את זה בצורה פורמלית. היום עודדנו מאוד את הנושא של כניסה של תזונאים למערכת החינוך, נפתח מסלול באוניברסיטת אריאל של הכשרה לתזונאים לתעודת הוראה, כי לא יכול להיכנס איש מקצוע בלי תעודת הוראה לבית ספר, ואנחנו מקווים שבדרך הזאת נצליח להכניס דרך הוראת המדעים והביולוגיה גם יותר הוראת תזונה. יש תוכניות לנושא של מניעת הפרעות אכילה שמתממשות חלקית, יש תוכניות, תוכנית שנקראת אוכלים את זה, שצוות בית הספר אמור להעביר במסגרת בתי הספר. יש שיעורים בזום שנבנו על נושא של תזונה בריאה, אבל זה טיפות בים. כן. כן? צריך באמת לעשות איזושהי ראייה מתכללת, מכיתה א' ועד י' ב', לתת מיומנויות ואסטרטגיות לילדים, בשביל לעשות הבחירה הבריאה, הבחירה התזונתית הטובה. וגם המזון, אחר כך בצהל צריך פשוט לדאוג ש... אבל אני לא יודעת אם אפשר ממש בקצרה, אנחנו מדברים על מפעל הזנה בבתי ספר שמגיע בהרשאה בתקציב של כמיליארד שקל ל-450 אלף ילדים באוכלוסיות הנמוכות, הפרויקט הזה לא מגיע לכל מי שצריך, מעולם לא עבר הערכה מסודרת, אבל אם אנחנו מדברים על הכוח של תקציב כזה גדול, דווקא שם יש אפשרות לבוא ולשפר את הגישה, אם אנחנו רוצים, בפן החינוכי הישיר, וגם בפן ההתנהגותי שבא תוך כדי ארוחה. אז יש לנו כלים שצריך לנתח אותם ולשפר אותם, שאנחנו לא עושים את העבודה, יש הרבה מקום שיפור. אבל צריך גם לעשות את התכנון של סביבת המזון. לא יכול להיות מצב שילדים אוכלים בתוך כיתת הלימוד, ואז אוכלים את זה על הברכיים, ובכלים חד פעמים, כשיש אפשרות לעשות חדרי אוכל, כמו בכל העולם, שיושבים שם בצורה נעימה, ולומדים היגיינת אכילה בריאה. נכון, כמו נורווגיה ביפן, עושים את זה בדיוק, זה... בבקשה, להגיד, בבקשה, להעביר לי את המים, בבקשה. בארצות הברית משקיעים 20 מיליארד דולר בפרויקטים האלה הפדרליים, שימו עכשיו הערכה כלכלית של הערך של תיקון החסרים התזונתיים של הציבור, שהם אגב מגיעים באופן אוניברסלי גם לבעלי הכנסה גבוהה, גם ילדים עשירים לא אוכלים טוב, בבית ספר מקבלים את התזונה הכי בריאה שלהם, ועל כל דולר שמושקע מקבלים 2 דולר חזרה. אז אנחנו מדברים על רווח כלכלי של 40 מיליארד דולר לפי הערכה שנעשתה עכשיו בארצות הברית. דבר אחרון לתמר, בבקשה, מה עושים עם הסושיאל מדיה והרגלי אכילה ובודי אימג' וכל זה? שמענו שיש עלייה ב-eating disorders, בטח בגלל הסושיאל מדיה, אני חושב... אתה יודע, אני לא מומחית לסושיאל מדיה, ויש אנשים, אתה יודע, מומחים ממני שחוקרים את זה. אני יכולה לומר שבטח רונית גם יודעת טוב ממני שפרסום וכולי כמובן משפיע, ואנחנו יודעים על קורולציה, נכון, בין
כמה קרוב מקדונלדס לבית הספר, לבין השמנה בקרב ילדים, ויש הרבה מאוד מחקרים בתחומים האלה, אבל באמת זה מחזיר אותי באיזשהו מקום לנקודה הבסיסית של הצורך שלנו, ולהבין את מערכת המזון שלנו בכללותה. וברגע שאנחנו מכירים אוכל רק כשהוא בא על מדף, וכשהוא בא ארוז בסופרמרקט, אז זה מאוד מנתק אותנו מההבנה של איך זה בא, איך זה גדל, ומה נכנס לתוך התהליך הזה. וזה מתחיל מאיך אנחנו מגדלים דברים, ואולי אם אנחנו מדברים על חינוך, אז אנחנו רוצים יותר גינות קהילתיות, וכל מיני דברים כאלה, שבעצם יחברו אותנו, להבין איך המצור שלנו, איך המזון שלנו נוצר, מאיפה הוא בא, ובסופו של דבר אולי גם יגרום לנו לחשוב על לאן הוא הולך, ונבזבז פחות. בסופו של דבר, אם אני מקבלת מנה ענקית, ואני קונה מנה ענקית, אני אגמור מהצלחת, אני לא צריכה את הפרסומת. אני רוצה להוסיף עוד מילה, אם אפשר. אז כל אחד, מילה אחת עכשיו לסיום. אני חושבת שהמילה היא אחריותיות, כן? איפה האחריות של המפרסמים, של מי שבונה תוכניות טלוויזיה ועושה רק מתכונים עם מלא מלא רכיבים לא בריאים, ואיפה האחריות שכולנו, שהאוכלוסייה של כל מדינת ישראל תהיה בריאה יותר. ואני חושבת שכל אחד צריך לחשוב בכל דבר שהוא עושה, איך הוא דואג שאנשים יאכלו בריא יותר ויהיו בריאים יותר, ולא איך להרוויח יותר כסף ולעשות יותר. בסדר, וזה גם צריך אחריות אישית, גם לדאוג לבריאות של הבן אדם, של עצמו. אהרון, אתה אומר, יש איזה משהו, מילה אחת? כן, מה שאנחנו לא נעשה היום, אנחנו נסבול בעוד עשור. הראייה בביטחון תזונתי היא לא רק הבעיה האקוטית היום בקורונה, אלא איך אנחנו מתקנים את הכשלים האלה לדורות הבאים. תוך עשור החקלאים של ישראל יהיו בני 70 ולא בני 60 בממוצע, ואין ספק שהפתרונות שקיימים היום מבחינה מערכתית לא יהיו המערכת מזון שאנחנו צפויים לראות אותה בעתיד עם הרבה יותר קשיים. אז חייבים אסטרטגית לטפל בזה היום. אוקיי, אבל אנחנו נטפל, ממשיך, כי אני רוצה להציג בפניכם בסוף הוובינר הזה, מה הכנס המתוכנן בסוף מרץ, ב-31 במרץ. ביום הזה היה אמור להיות הכנס, אי ביטחון תזונתי, המגפה ממשכת לקראת המערכות מזון בנות קיימה, ארבעה מושבים, הראשון, in food systems approach to food nutrition and security. We hope to have the Minister of State for Food Security from the UAU, Dr. Dorit Nitzan, WHO, Chava Kesset Ram Barak. בהתחלה, אנחנו, השרה לסביבה, תמר זנדברג ומאיה כהן של הרווחה. המושב השני, הפיכת מערכות מזון לבנות קיימה, תמר גם הופיע, אסף צחור, אלן שפון, מרסל מחלוף, מעורך פרופסור פיליפ הווארד, The Convergence of Global Protein Industries in Education of Food Security, יש לנו פאנליסטים, והסשן השלישי, הפוליטיקה והכלכלה של ביטחון התזונתי, גס מרטין קראהה מאנגליה, מירי אנוולד, אייל קמחי, אופיר רחמן, רונית עוד פעם, וחבר הכנסת עידית סילמן, וישי מנוחין. במושב האחרון הרביעי, זה יום ארוך ויום מאוד כדאי, פרופסור דן גליטמן, the former U.S. Secretary of Agriculture, Tufts University, on the holistic approach, אדריכל מייק טרנר, I'm Professor Valerie Tarasuk from Canada on 15 years of food insecurity and we have a discussion with Professor Nir Ehad from the Ministry of Health, Dr. Sharon Alroy Price on COVID, who worked for the night and the days and the days and the nights. And Professor Yuli Tamir. אז שוב אני רוצה להודות לכל העסקים בוובינר הזה, מהאקדמיה, מהחברי הוועד וחיים סידר, הקו-צ'רמן. והגענו לסוף, אני מודה לכל המרצים על התרומות המאלפות לדיוננו. אני מצטער שלא היה מספיק זמן יותר לדיון. כמו כן, אני מודה לכולכם על השתתפותכם מרחוק ומקווה לראות אתכם בכינוס במרץ פנים אל פנים.
עד אז הבעיה שלי ביטחון תזונתי לא תיעלם, עד הרבה, היא קרוב לדי תתגבר, ולכן כל אחד מאיתנו יכול וצריך לנסות לשפר את המצב בפעילויות כמו למנוע בזבוז מזון, לאכול דיאטה בת קיימה, ים תיכונית, להילחם על צדק חברתי המבטיח ביטחון תזונתי לכל אזרחי ישראל. נסיים עם עוד אמרה מצוטטת בשם הרבי מקוצק, אבל גם נמצאת בברית החדשה בצורה שונה, ככל שזה חשוב מה שאנו מכניסים לפינו, עוד יותר חשוב מה שאנו מוצאים ממנה. והמבין יבין לגבי השיח הציבורי שצריך להתקיים, כולל האדווקסי, כדי לעלות בצורה ראויה את הנושא של ביטחון תזונתי על סדר היום הלאומי בעדיפות גבוהה. שוב, תודה לכולכם והמשך ערב נפלא.